ליבו של יהודי. מה אנחנו רואים בליבו של יהודי? אני אומר לכם, אומר, וידבר השם על משה לאמור, דבר לבני ישראל, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. שמעתי לפני כמה 10 דקות מהרב שיינפלד, היה לנו איזה שקלא וטליא, אמרתי לי לב, אם לב הוא דבר טבעי או לב יש לו רגש, אבל לב הוא בשר ודם, אז מה זה לב אם יש רגש? אז אנחנו נשארנו בתיקו כזה, שאמרנו אנחנו נשמע את הפרשה ונבין מה זה לב, מה זה ליבו שלי. אז אני אמרתי על ליבו של יהודי. אז יש לי את התשובה, פחות או יותר, להגיד לנו, לרבנו הגדול, ליד השם, שיהיה בריא, עד 120. לאחר שנצבע משה בפרשה הקודמת, לפרשת תלומה, ללמד לבני ישראל את הלכות המשפטים, מגלה לו הקדוש ברוך הוא בפסוקים הראשונים של הפרשה של תלומה, את היסוד והתכלית של כל מצוות התורה. יסוד ותכלית של כל מצוות התורה. גילוי זה נלמד בעיקר מהמילים, כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי. שמתבררות לנוכח המשך ציווי השם בפסוק, ועשו לי מקדש וזכנתי בתוכם. הביאור שמתבאר מציוויו של הקדוש ברוך הוא לעשות לו מקדש שבו הוא ישרה את שכינתו, היא מתגלה לנוסח דברי המדרש על תהייתו והזדעזותו של משה רבנו מעצם הציווי. שרי על הקדוש ברוך הוא נאמר, הנה השמיים ושמי השמיים לא יחרפיוך. כלומר, שעודו ורומנותו ומדרגתו של בורא עולם אינם מושגים ואין דבר שיכול להכילם, כי הם מעל השמיים ושמי השמיים. זאת אומרת, לא ייתכן במציאות שיהיה מקום שיכול להוות גבול ומסגרת לישות שאין לה גבול. אם כן, קצת אפשר להכיל את כבודו יתברך במשכן קטן שיקימו בני ישראל. על תביעתו הרבה של משה רבנו משיב לו הקדוש ברוך הוא, כשאני רוצה, כל העולם אינו יכול להחזיק כבודי ולא אחד מן שמשי. ידוע, יש לקדוש ברוך הוא מלאכים, שרפים, אופנים, חיות הגודל, שמשים וכו', אלא אני אינני מבקש ממך אלא 20 אמות בצפון, 20 אמות בדרום, 8 במערב, ואני מצמצם שכינתי ביניכם. אתם למדתם ברוך השם מהשיעורים הקודמים פחות או יותר את סוד הצמצום, שאיך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. למדתם שצמצם את עצמו וכו'. אז כאן אנחנו רואים עוד סוד צמצום של השכינה. מה הביור של דברים אלה? שאומנם אמת היא שהאישות האלהית אין לה גבול, לא תוכל במציאות להתחם בתחום, אבל דווקא משום שלכוחו ולגדולתו של בורא עולם אין גבול, יכול הוא ברצונו לצמצם את שכינתו במסגרת מתוחכמת. אמנם צמצום זה הוא בלתי נתפס לשכל האנושי, אך ההבנה שהקדוש ברוך הוא הינו כל יכול פותחת פתח להשגת יכולתו לעשות את כל אשר המציאות האנושית אינה יכולה. ובצמצום זה שעשה בורא עולם גילה בעצם את רצונו הכללי בתכלית קיום התורה והמצוות.
כי לא כבר נאמר, כי אם שמור תשמרו את כל המצווה הזאת אשר אנוכי מצווה אתכם לעשותה, להבא את השם אלוקיכם ללכת בכל דרכיו ולדבקה בו. ביקשו המפרשים, קצת אפשר שיהיה אדם הגשמי דבק באלוקים שמעל כל מידה רוחנית? הרי שכינתו היא אש אוכלה היא. אבל נראה שכשם שהדיבוק בין שני חלקים נעשה בהכרח על ידי החלק השלישי שביניהם, שהוא החומר המדבק, כך גילה הקדוש ברוך הוא שהחלק המדבק והמקשר בין ישראל לאביהם שבשמיים הוא המשכן, הוא המקדש, שמצד אחד הוא חומר גשמי. מה המקדש? המשכן היה קרשים, אבנים וכו', המזבח, אבל כל השם זה דבר חומרי, הכל היה חומרי. גם הוא כולל בתוכו את צמצום כבודו יתברך. אמנם אחר שיש גשר בין אדם לבוראו, צריך אדם בעצמו לנצל גשר זה ולעלות בו ולדבוק ברוחניות העליונה. שהרי אם לא כן, דומה הדבר למי שרוצה לחבר שני גזרי צין ומניחים לפניו חומר המדבק לדופתה, זאת אומרת חומר דבק, וממתין עד שיתחברו הגזרים מעליהם, הרי לעולם לא ידבקו שני החלקים לולא השימוש בפועל בחלק השלישי. בעצם היותו אינו תחליט אלא השימוש בו. על כן אמר הכתוב ושכנתי בתוכם, ולא אמר ושכנתי בתוכו. נעשה, יש עוד דבר למה אמר הכתוב בוכו בתוכם, שבתוך אותיות תוכם יש תו וו שהוא שם הוויה, בתוכם, אז יש שם יות כבקה, השכינה שעולה בשם הקדוש הזה. אך שמדבר הוא על המשכן למור, היות והמשכן הוא מציאות המגשרת, היא מגשרת, הוא בשביל לתכלית שיהיה דגם זה של המשכן בתוך כל אחד ואחד מישראל. שאחר שיש מציאות של חיבור בין הגשמי לרוחני, וניכרת מציאות זו במשכן הגשמי, צריך אדם לנצל מציאות זו, לעשות את עצמו כמשכן המחבר בין גופו הגשמי לבורא עולם שהוא הפסגת הרוחניות, פסגת הרוחנית. וזאת על ידי גשר הנשמה המחברת שהיא חלק אלוה ממעל. חיבור זה נעשה בפועל על ידי התבוננות בכל מעשה גשמי ועלתו על ידי הנשמה לדרגה רוחנית. וזה מהלך כל מצוות התורה, שאני אין לך מצווה שאינה נעשית במסלול העובר מן החומר אל הרוח על ידי כוונתו של האדם, כגון תפילין, ספר תורה, הם נכתבים על גבי כלב. מאיפה בא הכלב? מהבהמה. שעל ידי תהליך עיבוד ושאר פעולות בתוספת כוונות של האדם, עולה היא לדרגה רוחנית שמקומה בתוככי יחל הקודש. כמו כן, השקעת הממון על כיסויה במודר של ספר תורה הוא עלת החומר לדרגה רוחנית קדושה. ומאחר שצריך אדם להעלות עצמו ומעשיו מהרובד הגשמי לדרום מעלה הרוחנית, עליו לתפוס את מהותו של הגשר המקשר בינו לבין אותה מעלה. הווה אומר, הכרת מהותה של הנשמה. הנה, על הפסוק, ויפח באפיו נשמת חיים, כותב רבי שמעון בר יוחאי, מן דנפח מתוכו נפח. כלומר, כשם שאדם הנופח בבלון
אז הוא נופח אוויר מתוכו, כך כשנפח הקדוש ברוך הוא נשמה באדם, הוא נפח מתוכו. ומתוך כך יוצא שהאדם הוא חלק כלו הממעל, כמו שפירשנו. ובעצם חלק זה הוא המשכן הנמצא בכל אדם ואדם, שבעזרתו צריך להידבק לבורו. אומנם לא יהיה הדבר אפשרי, אלא אם ישתמש באותו החלק שהוא מגשר על פי שורשו ומקורו, כיוון ששורשו הוא האלוהים שמהותו נתינה ולעולם אינו מקבל, הקדוש ברוך הוא תמיד הוא מיטיב, הוא לא מקבל, שהרי אין דבר שהוא צריך לו, כי הכל הוא ברא, הקדוש ברוך הוא, הכל הוא ברא. ככה רוצה לעלות מדרגתו הגשמית לרמות רוחניות גבוהות יותר, בהכרח שיפתח בעצמו את תכונת הנתינה המוטענת המוטבעת בכל אדם מתוך כפיותו חלק אלוה ממעל. ובזה נראה שרמז הקדוש ברוך הוא בציוויו על, על התרומה, כאשר אמר כל איש אשר ידבנו ליבו. לכאורה היה יכול לומר כל איש אשר יעלה במחשבתו, שהמוח הוא המתווה. ומדוע בחר לתלות רצונו של האדם בליבו ולא בראשו? אלא שמיוחד הוא הלב בכל עברי האדם, אשר בעוד פעמים הם בחינת נותן, ובפעמים הוא בחינת מקבל. שונה הוא הלב שלעולם נותן הוא, שלא לא תמצא שיפסיק הלב החי לפעום כדי לנוח, כשם שנח האדם במחשבותיו בשנתו. ייחוד זה בלשונו של בורא עולם בשעה שמצווהו על התרומה, הוא מורה על הצורך האדם להתקשרות בבורא על ידי נשמתו בכוח הנתינה שהיא מהותו של בורא. ועל זה היה זוכה אדם לגשר בין מעשיו ואמצעיו הגשמיים לעולם הרוחני גבוה יותר, וכך מקיים מצוות בלבדו כבו. למחשת חובה זו יש לראות כמשל את העובדה הידועה המוכחת, כי כאשר רוצים קל השם להעמיד להם מקום תפילה ותורה, לעולם לא יצלח בידם הדבר להיות בר קיימה, אלא אם כן יעמידו בראשם רב שיהיה מנהיגם ויורה דרכם, ולצידו גבאי הממונה על כל ארגון בעניין בית הכנסת. שם שהרב לבדו למרות כוחו ומרותו לא יוכל להחזיק ולדאוג לכל צרכי בית הכנסת, לולא הגבאי העומד לצידו, כך לא יכול הגבאי להנהיג את הציבור לולא סמכות הרב שמעליו. וכיוון שבורא עולם הוא הרב והוא הבעל הבית על כספו של האדם, הרי שבהורתו בא ממונו לכל איש ואיש, אך רב לחוד אינו יכול להביא אל התכלית. הבורא עולם, אחר שברא את האדם, הוא נתן בבריאתו את זכות הבחירה, לא יביא את כספו אל התכלית לולא רצון הגבאי שבידו הופקד הממון. הווה אומר, בממון שזכה לו עליו לראות את עצמו כגבאי של הבורא עולם, ועל ידי פיתוח כוח הנתינה שבו צריך להביאו אל תכליתו, בכך שיפריש לצדקה את המוטל עליו על פי הוראת הקדוש ברוך הוא, הבא על ידי ביטוי בפסקה בהלכה. הידבקות במידה זו של נתינה הוא השימוש הנכון והראוי בגשר הנשמה המחבר בין האדם לאלוהיו, והוא המפתח לכל הצלחותיו של האדם, שהרי סוד הנתינה הוא סוד שמועיל ומכריע בכל הדרכים שבעולם, וזהו סוד עצום שמתגלה על ידי הבורא. ולעיתים אין הגיונו נתפס בשכל האנושי, כדוגמת המעשר לצדקה שנראה לעין האנושית
כי הוא מחסר מממונו. הקדוש ברוך הוא מבטיח בפסוק, אסר תאסר את כל תבואת שדך, כל תבואת זרעך, שחיסרון זה שמחסיר את ממונך סופו, שיכפיל את עומך. כדרשת חכמים על כפילות המילים, אסור תאסר, זאת אומרת, למור אסר כדי שתתאשר. לא רק בענייני ממון, מפתח ההצלחה טמון בכוח הנתינה, אלא גם בעניינים הקשורים ליחסי האדם עם אשתו, עם קרוביו. אין הצלחתם האמיתית, אלא במיצוי כוח הנתינה של שני הצדדים. וכאשר אדם מרגיל את עצמו להיות נותן ללא קשר לקבלתו או אי קבלתו מבן זוגו או חברו, אין ספק שהשותפו למערכת היחסים ירעיף עליו באהבה, באהבתו. וכבר אמר שלמה המלך בחוכמתו, אומר, כמיים הפנים לפנים, כך לב האדם באדם. כלומר, כשם שהסתכלות בתוך המים צלולים, משקפת תווי פניו המדויקים של המתבונן, בהם ולא תמצא משיחייך אל המים, וישתקף פרצופו ללא חיוכו. כך, כאשר משפיע האדם על זולתו באמת, לא תמצא שזולתו לא ישיב לו בהשפעה. וכאשר האחד משפיע על השני, והולכת ההשפעה הזו מתפתחת בין האיש לאשתו או לחבריו, הרי שממצא האדם את הגשר בינו לבינו, ומקיים בו את רצון השם הנאמר במילים ושכנתי בתוכם, ומעתה מקום שהשכינה נמצאת בו, אין גבול לסגזוקו ולהצלחתו. צריך להבין, אתה, מה שאמר, בסוד, וידבר השם אל משה למור, דבר בני ישראל, ויקחו לי תרומה, מת כל איש אשר ידיבני לבו, תקחו את תרומתי, הנה יש להבין את סוד התרומה. ידוע מה שאמרו בספרים, שהמילה תרומה רומזת על עניין התעלות השכינה. בסוד תרום ה. תרומה, תרום ה. יש להבין, קצת מתרוממת השכינה הקדושה על ידי התרומה. הנה הדבר הזה רמוז במילת ליבו. כל איש אשר ידיבנו ליבו. היינו שבלבבות שלנו גנוז סוד התעלות השכינה. דברים אלו הם מובאים בדברי הרמח"ל, ואנחנו נביא פה את לשונו, מה שהרמח"ל אומר. מה אומר? ואני אקרא את הרמח"ל כפי שהביא בספרו, ובעזרת השם אפרש לכם מה שהוא אומר. במילים יותר פשוטות כמוני. צריך להבין אתה מה שאמר, ואתה הסיבות את ליבם אחורנית. בזה תבין היטב כל המשך העניין הזה. והוא כי רבותינו אמרו, איזו עבודה שבלב זו תפילה. ככה במסכת תענית מביא. גם צריך לדעת ההפרש בין קורבן ותפילה. הנה, הנוקבה היא בסוד מה שמנהגת את כל העולמות, היא נקראת לב. כי בסוד זה ניתן הלב באדם. והלב הוא המבין והמרגיש. לכן, כל הפעולות של כל העולמות מגיע ההרגש אל הנוקבה, כי היא המתפעלת מן התחתונים. כמו שאמר חכבר ונמצא, כי כל הלבבות שבכל אנשים אינם אלא חלקים מן הלב הזה. מה הפירוש? כל הנשמות הם נשרשים למעלה בסוד הנוקבה, לכן הם נקראים חלקים, בסוד השכינה, הנוקבה היא השכינה, לכן הם נקראים חלקים אלה.
החלקים שלה. לכן המים נוקבים, מה שאנחנו אומרים, שלה, כי היא אינה נקראת שלמה, אלא אם כן היא באה בכללות כל ענפיה. וזה העניין של לב, שהוא מתפרש כמו בכל הנשמות הנשלשות בה. נמצא שאין בחינה של לב, זה שלם עד שיכלול כל בחינות הלב היוצאת ממנו בכל הנשמות. ואז ביותו כולל כך יהיה מבין בסוד הלב מבין. גם במסכת ברכות אומר הלב מבין אל כל ההנהגה בכלל. אבל נתב זה הדבר, כי זה סדר ההשפעה, ביותם נכללים הענפים בשורך, אך השורשים כולם מכולם, כולם מכולם. זאת אומרת, מקבל מה שצריך לכולם, וחוזר ומחלק לכולם החלק המגיע לו. וזה סוד, עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו. זאת אומרת, הוא סוד, גם מה שראינו אצל יעקב אבינו, שאומר שמה, ונאספו שמה כל העדרים, וגללו את האבן מעל פי הבאר. גם כי הנוקבה ידוע היא הבאר להשפיע, אינו תמיד מבחינה זו, כי התגבר שם מבחינת הסיתום, שאינו מניח ההשפעה, עד שיהיו מאספים כל המקבלים לקבל, כי השורש נשלם בהם, ואז מהפכים זה האבן שהוא עשותם, ובאמת מהפכים אותה, וזה סוד האופי, עזור, אגם, מים. אך מה שצריך לענייננו הוא לדעת איך הדברים נעשים על ידי שפת הענפים, כולם אל השורש, וזה סוד היוצר ליבם המבין את כל מעשה, מה שאומר לנו דוד המלך בתהילים ופי"ד, כי מקבצים כל הלבבות בנוקבה, שהוא הלב העליון השורשי, ואז יפעול הלב פעולתו. וסוד לב מבין, הוא מחלג על נהגתו לכל הצדדים כראוי. הרמח"ל הוא מלמד אותנו פה דברים עמוקים מאוד. הנה השכינה היא סוד הלב שלנו, היא הפנימיות של כללות ישראל ממש, והוא מה שבית המקדש הוא נקרא לב, לב של כל האומה, לב של כל העולם. ביותו נקודת המרכז והחיות של כל ארץ ישראל, וכן השמינה, השכינה היא לב ישראל. בסוד כתוב כי נגע עד ליבך, שהוא השכינה. נדוע שהלב הוא השורש לכל הגוף כולו, שבו יש את ההרגשה והרצון והחיות, וכל האיברים כולם הם בבחינת מוצאים אל הפועל את אשר גנוז בלב. לכן דווקא אנחנו רואים בפרקי אבות את דברי רבי אלעזר בן ערך היו יותר מדברי כל חבריו, שאמר שהעיקר הוא לב טוב. אמר רבן יוחנן בזכאי, רואה אני את דברי רבי אלעזר בן ערך מדבריכם, שבכלל דבריו דבריכם. למה? ומפני שהלב הוא השורש המניע את הכל ממש, שכל עבדה בשרים למשמעתו, אף שיש הסוברים שהמוח הוא העיקר, והוא כידוע מחלוקת קדומה מאוד בין דוד ושלמה כדברי המדרש. הוא נראה שחזל נקטו בדרך הסוברת שהלב הוא העיקר יותר מן הכל, והוא כפי מה שכתב לנו הרמח"ל במידת הטהרה. מה הוא אומר לנו במידת הטהרה?
זה לשונו של הרמח"ל. הוא אומר, הנה באמת, זהו המבחן שבו נבחנים ונבדלים עובדי השם עצמם במדרגתם. כי מי שיודע לתאר ליבו יותר, הוא המתקרב יותר והאהוב יותר אצלו יתברך. הם הראשונים אשר בארץ, הם אבותינו, אשר גברו וניצחו בדבר הזה. האבות ושאר הרועים אשר תהירו ליבם לפניו, ומה שדוד מזהיר את שלמה בנו בדברי הימים א' פסוק כ"ח, הוא אומר, כי כל לבבות דורש השם וכל יצר מחשבות מבין. לכן אמרו ז"ל במסכת סנהדרין, רחמנא ליבא בהם, כי אין די לאדון ברוך במעשים לבדם שיהיו מעשה מצווה, אלא הייתה לפניו שהלב יהיה טהור לכוון בה לעבודה אמיתית. הנה הלב הוא המלך לכל חלקי הגוף כולם, לכל האיברים, ונוהג בם. אז הוא אינו מביא עצמו אל עבודת השם יתברך, אין עבודת שער האיברים כלום, כי אל אשר יהיה שם רוח הלב ללכת, ילכו. ומקרא כתוב בפירוש, תנה בני ליבך. אנחנו רואים שיש פה את הלב הכללי והפרטי. מה פירוש? הנה אנחנו רואים את מרכזיותו של הלב. הרמח"ל הוא מלמד אותנו לימוד פנימי מאוד, היינו שבאמת אין לעם ישראל הרבה לבבות. אין כאן ריבוי של לבבות שונים זה מזה. באמת יש לב אחד ממש, לב פנימי ועמוק, ולב זה הוא השכינה בעצמותה ממש. וכל אחד מישראל, הנה כל מה שיש לו, זה חלק אחד בלב של השכינה. היינו שהשכינה היא חלקה ליבה אל כללות נשמות ישראל. באופן שבכל אחד מישראל מופיעה בחינה אחת מהלב הכללי של ישראל, שהוא ניצוץ אחד, פרט אחד מכללות הלב. וכך נמצא שהלב כביכול הוא נתפרט לריבועים רבים, והם כללות כל נשמות ישראל. הנה עניין זה מושרש בסוד עמוק, ובמה שידוע שכל עם ישראל כולם הם בבחינת גוף אחד אל השכינה, שהשכינה היא הנשמה שלנו, ואנו כולנו, כל פרטי בני ישראל, כל פרטי עם בני ישראל, הנה אנחנו מהווים יחדיו בחינת גוף לנשמה האדירה הזאת, לשכינה הקדושה. וממילא בוודאי צריכים אנחנו להיות איש אחד בלב אחד, כדי שהשכינה תוכל לשלוט בקרבנו. וכך בתוך כל אחד ואחד מישראל יש לב, ובאמת הלב הזה אינו לב שלם, אלא נטף מלב גדול אחד כללי שנמצא אצל כולנו, ולכל אחד פנינה מלב זה, עד שמכללות כל ישראל נוצר הלב הכללי הגדול כפספס נפלא המופיע בתוך כללות נשמות ישראל. יש להזכיר ולהבין דבר זה, שלמעשה התפרטות הלב הכללי, אור השכינה לכל ישראל, למעשה הוא גרם לכך שכולנו מחויבים להיות מאוחדים יחדיו. משל לאדם שיש לו רצונות רבים מאוד, אבל הרצונות האלה הם לדברים סותרים, והוא מלא סתירות בתוך עצמו. מה קורה?
שרצונות מסוימים מושכים אותו לכיוון אחד, ורצונות אחרים לכיוון אחר. וכך, מה הוא חש? הוא חש קרוע בתוך אישיותו. לא רוצה להגיד זה חיזופרניה או דברים כאלה מה זה. אבל מה, אותו אדם נמשך לכיוונים רבים, אז אין לו מנוחה. זוהי בחינת כפה קלה בעולם הזה. שהאדם הוא מטלטל מרצון אל רצון ומחשק לחשק ומלא סתירות וניגודים, ואין לו מנוחה. זהו מצב בו הלב שלו מחולק וקרוע. בסוד חלק ליבם. היינו שלב הוא הרצון, והרצון התפרט לרצונות רבים, ואם הם מנוגדים זה לזה, ואין בהם שלום, הרי שהנפש היא מלאה טלטלה וחוסר מנוחה, קרועה ממקום אל מקום, מרצון אל רצון, והלב השלם חצוי ומחולק לפיסות רבות, ואין כוח ואין מעמד. זאת אומרת, אנחנו צריכים שיהיה הגוף מאוחד, כמו שהדבר נכון באדם הפרטי, כך הוא בכלל עם ישראל. השכינה היא הלב של כולנו, ולכל אחד יש לו חלק מלב זה. אם יש ניקודים ומריבות וסתירות בין הרצונות שבתוך עם ישראל, עד שנוצרת מלחמה בין רצונות ובין גישות, אלו מושכים לכאן ואלו מושכים לכאן, אלו לוחמים באלו ואלו מכפישים את אלו, כמו שאנחנו רואים עכשיו בכל מיני חוקים שממציאים לנו, לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, כן? והוא חצוי, הוא פצוע, נמשך לכיוונים סותרים ואינו מתגלה בכוחו ותפארתו ושלמותו. זה יסוד עמוק מאוד, בכל אחד ואחד יש חלק מהלב של השכינה. ממילא, אם לבבו פונה מעת אחיו בניכור וניתוק, הרי הוא לוקח עמו חלק מהלב של השכינה, שלא מתגלית ומחברת לכללות הלב כולו. וזה דבר קשה, וזה כואב מאוד. ועיקר עבודתנו צריכה להיות בסוד השתוות הרצון אל הרצון הכללי. ומה שאמר הרמח"ל, שצריך כל אחד לתת את ליבו אל השכינה. בסוד התקללות הענפים בשורש. וזה מה שהוא כותב לנו מורנו, וזה לשונו. הנה עניין זה של לב מתפרש כמו כן בכל הנשמות הנשרשות בה. ונמצא שאין בחינה של לב זה שלם עד שיחלול כל בחינות הלב היוצאים ממנו בכל הנשמות. צריך הלב להיות מכיל בקרבו את כללות הלבבות כולם כדי שיהיה שלם. עניין זה באמת הוא עמוק מאוד, והוא עבודת טהרת הרצון, שיהיה מקוון לשמה ממש, היינו לשם השם, לשם הוויה. יש לנו להזכיר ולהבין עניין עבודת התקללות הענפים בשורשים או בשורשם, בסוד החזרת הלב שלנו אל הלב הכללי שהוא השכינה, הוא דבר גדול מאוד. והוא ממז סוד איש אשר ידבנו ליבו. היינו שאין הכוונה שהלב שלו מניע אותו לתת נדבה של כסף, אלא בעומק עומקי העניין, הנה הנדבה היא לתת את הלב עצמו ממש. היינו לנדב את ליבו. בסוד בני תנה לבך לי, לתת את הלב עצמו לשם יתברך. בסוד השבת חלק הלב שבו אל הלב הכללי שהוא השכינה.
יש להזכיר סוד עניין זה, שנתעלת הלב לשם יתברך, שהוא סוד גדול בעניין עבודת הגאולה, שכן כל פרשת תרומה הוא הכנת המשכן, וממילא אז אנחנו נבין ונזכיר שבפרשה זו זה גם רמז והוראה לעתיד ליבו, במה תבוא גאולתנו ובמה ייבנה מקדשנו מהרה, הוא בסוד התרומה, הוא בסוד תרום שתרום השכינה, והוא ממש על ידי העבודה תדבנו ליבו שהוא מרים את השכינה, והוא עניין לתת את הלב נדבה לשם. מבחינת הלב לשם זה סוד עבודת השם לשמה, שגם הוא רומז על לשמה, לשם לשמה, לשם השם, לשם היינו סוד עליית השכינה. הביאור הוא שהנה באמת כל אחד בישראל בוודאי שיש לו אופי מיוחד ונטייה נפשית מיוחדת, והוא כמו האיברים בגוף, שהיד שונה מהרגל שיש לה מבנה אחר ותפקיד אחר וייחודי, כך גם לכל אחד מישראל יש אור אחר וגוון מיוחד לו, וזה סוד העבודה שהלב שלו נמשך לדברים שונים בשל חברו. וכך הוא בכל ישראל, שכל אחד אוהב דברים אחרים, והוא סיבת ריבוי הרצונות השונים שבהם, שיש בעם, והגוונים והשיטות השונות כמו השוני בין עברי הגוף. ודבר זה הוא טוב ומבורך הוא, שכן לכל אחד באמת יש תפקיד אחר, ואם היו כולם מוחזקים רצונותיהם ומשתבים לרצון של אחד מהם, היה זה כמו שכל האיברים יהפכו להיות כמו עבר אחד. השאר מתבטל תפקוד הגוף, הגוף וכל משמעותו, שלא נברא האדם כולו עיניים או כולו ידיים, אלא רמח איברים שונים, שהוא תפאר את אדם ויופי בריאותו ויופי בריאתו, וכך גזרה חוכמתו התברך. לכן טוב שיש שיטות שונות בעם ישראל בסוד דברים שונים, אולם שורש המחלוקת אינו נעוץ בכך שיש שוני והבדלים, אלא במניע העומק והפנימי של כל אחד ואחד. היינו, האם האדם חי בתודעה שהוא עבר בגוף הלאומי, או שהוא חושב שהוא אדם שלם לעצמו וחברו אדם אחר שהוא מנותק ממנו? האנושים הוא שורש שהוא חש שהוא עבר אחד, הרי שעיקר מעייניו יהיו רק בגוף שלו, שיצליח, שיתפתח, שיחוש שהוא בא לשרת את הלב, שהלב העיקר ואני עבר אחד שבא לשמש אותו. יש עברים נוספים שעושים תפקידים חיוניים, מה שאין כן אם יחשוב שהוא אדם שלם לעצמו, הרי שיחוס עצמו במרכז ולא ירגיש את האמת והערך במעשיו של חבריו. וזה ממש סוד נשמע, היינו האם הוא מבין שכל מעשיו הם מבחינה אחת מעניין השכינה. השכינה היא המרכז בסוד הלב האמיתי והשלם, או שהוא חושב שהלב של עצמו שלם, החיים של עצמו עומדים מצד עצמם לבד, ואינו חושב על כללות ישראל, והוא לא חושב על גלות השכינה, הוא לא חושב על בית המקדש, הוא לא חושב על ארץ ישראל, הוא לא חושב על כל הדברים האלה.
זאת השכינה. וזה סוד נתינת הלב לשכינה. וזאת עבודה נשמע. היינו שהמניע של העבודה לא יהיה הלב הפרטי לבדו, אלא הלב הכללי של ישראל, והאדם יהיה חי כמו עבר ונטב בנשמה הכללי של עם ישראל. אז יהיה מלא ענווה, יהיה מלא ענווה, יהיה מלא הקשבה, הוא יהיה מקשיב לאחרים, יהיה לו סבלנות לשמוע אחרים, יהיה נכלל ענף בשורש, ומגביר כוח השכינה מאוד, ואותו נותן לבבו אליה. השבוע אני עושה הפסקה קטנה, וזה, אחר כך נמשיך, אבל השבוע אנחנו מתחילים, התחלנו את רצף הפרשיות העוסקות בבניין המשכן. כך תרומה, כך תצווה, כך ביקל, כך פקודה. כולם מדברים על עניין אחד, על עניין המשכן. כל הפרשיות האלה הם עניין אחד. כפי הנראה, שעניינה של האריכות הגדולה המופיעה בעניין הכפול, גם כן אנחנו רואים שחוזרים הדברים על עצמם כמה וכמה פעמים, כפי שחזל אומרים לנו פעמים רבות, המשכן בנוי בתבנית האדם ושניהם בנויים בתבנית העולם, ולכן כל הלימוד ועיסוק במשכן עניינו לימוד על הסידור הנכון של האדם, שכל כוחותיו הפנימיים בשל ערכיו, כדברי הכלי יקר, ולכן יותר ראוי שנאמר שהייתה הערב והרמז במשכן וכליו. הוא מדריך את האדם למה שיעשה. כל עבודת המשכן הוא מדריך את האדם למה שיעשה. יש שדות עניינים עליונים בתוך הפרשות האלה. אם תסתכלו בפרשות, תראו כמה ראשי תיבות, צופי תיבות, ששמות קידושים וכו' וכו', דברים עליונים. לא הזמן עכשיו פה להאריך בהם ולהגיד אותם. יש גם כן עוד עניין שהראיתי לחברים ביום השבת. הבאתי להם איזו תמונה שארץ ישראל היא כדמות אדם. איך היא מתפרשת כדמות אדם? הבאתי את זה. הנה, המתבונן במבט ארץ ישראל יראה כי הארץ בנויה כתבנית אדם. הרי אדם נאמר רק בישראל שהרי אתם קרויים אדם ולא אומות העולם. ובאמת, אזור הצפון הוא כצורת ראש. כאשר מפרץ חיפה הוא כדוגמת האף. אתם נשים אחר כך, תעבירו את זה, אבל לא חושב. לא עשיתי ציורים רבים. אתם תראו כאן. פה, הגולן עם האף. זה רמת הגולן, כאן זה הכנרת, זה עין, כאן חיפה זה האף, הירדן זה גב האחוריים, ירושלים היא הלב, כן? ים המלח, גם כן, דרום הארץ זה הרגליים, מצרים, ערבת הארץ. כן? באמת אזור הצפון הוא כצורת ראש, כאשר מפרץ חיפה הוא כדוגמת האף, הכנרת העין, שערי שהיא נקראת עין העולם, עין של העולם, אף על פי
ספרים קדושים, כל המים בעולם מושפעים מהכנרת במחילות קרקעיות. הירדן וים המלח הם דוגמת גבו של האדם, עד אחוריו ממש. ירושלים היא ליבו של האדם. הרגליים הם מבחינת הדרום, ויוצאות עד מחוץ לתחום, תוך כדי שמצרים ובחינת הערווה. לכן נקראת ערוות הארץ, מקום התומה והרע. אך עם כל זאת, המקום שעם ישראל נבנה ממנו ונולד כחדש, שערי ערווה יש בה גם טוב וגם רע, שאם לנאוב ודאי שהוא מקום התומה הגדול ביותר, ואם לקדושה, הרי שזרו של אדם יוצא משם, אין לך קדוש גדול מכך להביא ילדים לעולם, בקדושה ותארה. ועוד נוסיף, כרמת הגדול, כרמת הגולן היא כמעין האוזן של הארץ. ואם תתבונן, תראה שיש עוד דברים כאן, אבל אני הבאתי את זה כדרך אגב, על מה שאנחנו מדברים כאן, כמו שאמרנו. נמשיך בענייננו, כמו שכתב הרמב״ם בהקדמתו לחומש שמות, המשכן הוא השראת השכינה על עם ישראל, וממילא סדריו, כליו, צורתו ותבניתו מלמדים על השכינה המופיעה בארץ, שזהו הדבר החשוב ביותר, וזהו בעצם גאולת העולם כולו. וזה לשונו הנפלא, והנה הגלות איננו נשלם עד יום שובם אל מקומם ואל מעלת אבותם ישובו. כשיצאו ממצרים, אף על פי שיצאו מבית עבדים, עדיין יחשבו גולים, כי היו בארץ לא להם, נבוכים במדבר. וכשבאו אל הר סיני ועשו המשכן, ושם הקדוש ברוך הוא וישרה שכינתו ביניהם, אז שבו אל מעלת אבותם, שהיה סוד אלוה עליהו עליהם, והם הם המרכבה, ואז נחשבו גאולים. לכן ההתבוננות במשכן, סדריו וכליו, היא התבוננות אין בהנהגה האידיאלית של האדם, ואין בהתגלות השכינה בכלל ישראל. לכן אנחנו מצווים להתבונן יפה בכלי המשכן, ומתוך כך לקיים את מאמר הכתוב, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. כך כתב רבי אלעזר הזיקרי בשירו, בתוך ליבי משכן אבנה לזיבו, קורבן תקריב לו נפשי היחידה. ובעקבות דברים האלו כתב הרב יצחק אוטנר את השיר בלבבי משכן אבנה להדר כבודו, ובמשכן מזבח הקים לקרני הודו, ונר תמיד אקח לי את אש העקדה, ולקורבן אקריב לו את נפשי היחידה. כפי שכותב המלבים, ציווה כי כל אחד יבנה לו מקדש מחדרי ליבו, כי יכין את עצמו להיות משכן לשם ומעוז לשכינתו זו, וכן מזבח להעלות כל חלקי נפשו לשם עד שימסור נפשו יחמודו בכל עת. ננסה להתבונן בעניין אחד, והוא מידות ארון הקודש לעומת מידות השולחן. מידותיו של ארון שרומז על התורה, הוא רומז על עבודת השם בכלל ועל לימוד התורה בפרט. אין המאתיים וחצי אורכו והמאה וחצי רוחבו והמאה וחצי קומתו. כבר היינו הראשונים שכל מידותיו היו שבורות, שהוא גם הכלי היחיד שמאופיין בכך. וכותב על כך על בעל התורים,
ללמד שכל מי שלומד תורה צריך לשבר ולהשפיל עצמו. נראה לבאר קצת את דבריו, שכל אדם שלומד תורה צריך לדעת שגם אחרי 10 שנות לימוד עדיין לא זכה להבין את עומק התורה, ובכל עת אינו רק במחצית הדרך. ובמידה מסוימת, ככל שאדם לומד יותר, כך הוא מבחין כמה גדול ועמוק הוא האור הטמון בתורה. ומתוך הנבה זו מתמלא האדם במרץ ורצון להמשיך לעיין ולהעמיק, להבין ולהשכיל בדברי התורה. עוד יש להסביר שלאדם יש תכונה של שחתנות שאינה פוסקת. אמרו לנו רבותינו, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו, וגם הנפש לא תמלא. שאפתנות זו הנה כוח עוצמתי ומורגש אצל כל אדם. תפקידה להיות מופנית לעניינים הרוחניים. האדם צריך להיות צמא ומתווה להוסיף עוד בתורה ובאמונה. זה מתוך ההרגשה האמיתית שתורתו איננה שלמה. וזה מה שהוא בא ללמד אותנו מידותיו של אהרון הקודש, שהייתה מונחת התורה, שהמידה החסויה מרמזת על כך שאדם נמצא במחצית הדרך. ובאמת, מי שסובר כי רק לתחתית המשוערת לו, רק לתכלית המשוערת לו בבועה הוא ישיג מנוחתו, הוא טועה במהות התכלית, שהוא חושב שהוא הדבר שמצייר הוא בדמיונו מצד היותו רחוק ממנה. ולהבין שבבואו אליה יושקף לו עוד חוג גדול שתכלית יותר נשגבה, עד שיחכם להשכיל כי אמיתת התכלית הראויה שימצא ממנה עונג ומנוחה היא העבודה וההשתלמות. מידך מידותיו של השולחן שרומז על ענייני הפרנסה בפרט ועל עניינים הכלכליים בכלל, המאתיים אורכו וחצי רוחבו ועמה וחצי קומתו, זה בא לרמוז שהאדם צריך להגביל את שאיפותיו בענייני הכלכלה. כאן אין מקום לשאפתנות ללא גבול. על ענייני הכלכלה נאמר, איזו העשיר השמח בחלקו. אלא שכאן יש לשאול, מדוע גובהו של השולחן הוא במידה חצויה ועמה וחצי קומתו? נראה להסביר שאומנם האדם לא צריך לשאוף לכמות בלתי מוגבלת של ממון, כפי שצריך לשאוב בענייני תורה וקדושה. ומידך אדם צריך לרומם בלי גבול את השימוש שלו בממון, להשתמש בו כמה שיותר בקדושה, בתארה, באידיאליסטיות. לכן גבו של השולחן הוא במידה חצויה, כפי שאמרנו, מרמזת על חובת ההתעלות האינסופית, על כך שאדם תמיד נמצא באמצע. וכך באידיאליסטיות שבשימוש במנגון, אדם צריך להתעלות ולהתגדל כל הזמן, ואין שיעור לגודל הכוונה שאפשר להגיע לכך. אז יהי רצון שנזכה להיות מוסיפים ואורחים בקודש, ונרומם את החול אל הקודש בכל עת, כדברי האדמור מקוצק על הפסוק, השמיים שמיים להשם והארץ נתן לבני אדם, לעשותה שמיים להשם, וכך נזכה להתעלות ולהתעלות מתמדת בקודש ובחול בדרגת קודש הקודשים.
שהכל נהיה גמרא. ונעבור הלאה לפרשה שלנו קצת יותר בעומק, זה קצת ככה לשמח את המוח, לשמח את הלב, איך אנחנו אומרים. אומר לנו, ושכנתי בתוכם. פרשת תרומה מתארת את הדקדוק בו צריך היה צריך לבנות את המשכן, בדקדוק עצום. הפרטים היו מאוד מדויקים. חומרי הגלם הם היו גם כן מאוד יקרים. זהב, כסף, נחושת. היום גם הנחושת עולה, תראו בעיתונים. ככה דיבה, בא לפני העיתון, שזה גם הנחושת כבר עולה, כסף עולה. זאת אומרת, הם דברים יקרים. בו בזמן ההוא שעוד לא היה הרבה, מכרות וכו'. בוודאי שזה היה... הייתה דרושה, הייתה השקעה רבה מצד בני ישראל. ככה אני מבין. השאלה היא מדוע הקדוש ברוך הוא צריך את כל זה. שאלה הבאה, מדוע הקדוש ברוך הוא צריך את כל זה? הרי הבורא בוודאי לא זקוק לחומריות, לזהב או לכסף. הוא נמצא בכל מקום, כך שהוא לא צריך שנבנה לו משכן. אז מדוע בכלל הוא נתן לנו את כל הציוויים הללו?
התשובה נמצאת בתחילת הפרשה, רבותיי. עוד לפני כל התיאורים של המשכן, הקדוש ברוך הוא אומר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לשכון בתוך המשכן המפואר שנבנה לו, אלא הוא רוצה שנעשה את ההשתדלות שלנו ונעבוד על עצמנו כך שהוא ישכון בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. אנשים רבים יודעים שהעיקר הכוונה הוא בלב, עכשיו כבר ידוע, אין לנו ויכוחים ביני לבין הרב. הבעיה היא שכאשר סומכים על הכוונה בלבד, מהר מאוד מאבדים את האמונה. ואמרתי את הדברים יותר מדי מהר. אנשים רבים יודעים שעיקר הכוונה בלב. הבעיה היא שכאשר סומכים על הכוונה בלבד, מהר מאוד מאבדים את האמונה ושוקים בתוך עולם גשמי של עבודה. חומריות ותאוות ללא כל רוחניות. לעומת זאת, כאשר אנו פועלים פעולות חיצוניות ומקיימים מצוות, אנו מאשירים את הקדוש ברוך הוא במחשבה שלנו במשך כל היום. כך אנחנו זוכים להגיע לכוונה אמיתית בלב. אדם שחושב שעיקר הכוונה אך לא מניח תפילין ולא שומר שבת, לא יוכל להגיע לכוונת אמיתית ושלמה. אדם שחושב לפני כל דבר שהוא אוכל איזה, אוכל איזו ברכה צריך לברך, ובמשך כל היום לומד תורה ומחפש אילו מצוות לקיים, שומר על הכוונה שלו תאורה. הקדוש ברוך הוא לא צריך את המשכן. הוא אומר לנו שהוא לא מתכוון לשכון בו, אלא בתוכנו. שכנתי בתוכם. אלא כדי להגיע לכך אנחנו צריכים להתאמץ ולהכין לו מקום בתוכנו על ידי פעולות גשמיות, כמו בניית המשכן, מתן תרומה, השקעה של כסף בזהב. גם היום, כדי להגיע למצב שהקדוש ברוך הוא יוכל לשכון בתוכנו, אנחנו צריכים לעשות הכנות מתאימות לכך. לנקות את עצמנו מעבירות, לקדש את עצמנו במצוות, לתקן את המידות שלנו, כך שנכין את המקום המתאים לשכינת הקדוש ברוך הוא בתוכנו. אם נעיין בפסוקים, וידבר השם אל משה לאמור, דבר בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר יתבני ליבו, קחו את תרומתי ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, נראה שהכתוב מסכם את תכלית התרומה בבניית משכן ושכנתי בתוכם. בתוך לבכם ממש. תרומה, פעולה של השפעה. מאת כל איש, מהכוונה. איש נקרא מי שהצליח להתגבר על יצר האהבה העצמית שלו. אשר ידבנו ליבו, שליבו, שרצונו, מנדב את עצמו, כלומר מסכים. ועשו לי מקדש, בנו בתוך רצונם מקום קדוש, דיינו, מקום שנבדל מטבעו האגואיסטי. משכן, מלשון מקום שישכון, שיגור, שיגור בו אור עליון, אור העליון, על מנת להבין את הכתוב, נסביר קודם כמה דברים. בפשטות. מכיוון שאדם נולד עם טבע של רצון לקבל, דיינו אהבה עצמית, שזו תכונה שהפוכה מהטבע של הבורא, לכן אור הבורא לא יכול לשכון בתוכו. אדם לא יכול להרגיש את מציאות
אור העליון במצב אהבתו העצמית. האור יכול לשכון באדם רק אם הוא משמע את תכונתו אליו, שזו תכונת ההשפעה. האדם שנולד עם טבע הפוך לבורא חייב להתאים את הטבע האגואיסטי שלו ולהפוך אותו לטבע אלטרואיסטי. לכן עניין בניית המשכן הוא מצב הכרחי עבור האדם, שכן אי אפשר לו להרגיש את מציאות האור שהוא במצב הפוך מהבורא. ועד שאדם לא מתקן את הרצון שלו, הוא נשאר בבחינת מפורד ומנותק ממציאות האור, שזו שנותנת לאדם את חיותו. לכן האדם צריך לבנות בתוך ליבו, בתוך הרצון, מקום רצון, הלב הוא מקום הרצון, שדומה בתכונתו לבורא, שנקרא השפעה. אדם יכול לעשות זאת אך ורק אם הוא מדנדב את רצונו לקבל לעצמו לטובת ההשפעה לאחר, שמעצם זה הוא מתנהג כמו הבורא, ואז הוא יכול להשתבות בתכונתו לבורא. זה מה שמאפשר לו לקבל את האור. בן האדם שחי ללא אור הבורא דומה במצבו לחושך גמור. לכן אנחנו רואים את חשקת הלב של האדם, שבאה לידי ביטוי במה שאנחנו מרגישים וחווים את הרע. אם אדם ישנא את הרע ויבחר בטוב, היינו יבחר לבורא בתוכו, רצון אחר מטיבו שנולד בו, יזכה לטוב שהוא מייחל לו כל כך. עניין בניית המשכן הוא צורך הכרחי וקיומי עבור האדם שמבקש לעצמו להרגיש את כל הטוב שנברא עבורו. אין להבין מן הכתוב שהבורא צריך לעצמו איזה מקום להיות או חס ושלום שמישהו יתרום לו, אלא שהוא מבקש את האדם שיתאים את ביתו הפנימי, שיכשיר לעצמו מקום מתאים שאליו יכול להיכנס האור. תפקיד האדם הוא רק לבנות בתוכו את הבית, את המשכן, את המקום הראוי שבו הוא יוכל להרגיש את מתנת הבריאה שנקראת תענוג ונצחיות. לכן חוכמת הקבלה היא חוכמה שמאפשרת לאדם לקבל את האור העליון, וכל מה שנדרש מהאדם הוא ללמוד את הדרך לתקן את הרצון שלו ממצב של חושך למצב של אור, של חיות. והאדם שעוד לא בנה בתוכו את בית המקדש, חס ושלום, יישאר בחושך ובמוות עד שיתקן ביתו הפנימי. ובו ברגע שהוא בונה אותו בתוכו, אז ישכון בו האור. נמשיך שאנחנו דיברנו בעניין פרשת תרומה. אנחנו רואים בפרשת תצווה מול ידיבנו ליבו, במה שהביא הרמח"ל על הסוד של הלב, שהתורה מדברת דווקא בנדיבת הלב, בנדיבות הלב, כדי שיהיה הדבר תלוי בנו, מצידנו, ולכן אמר מת כל איש אשר ידיבנו ליבו. הנה בתחילת פרשת תצווה, אנחנו רואים דבר הפוך, שכאן בא ואומר, ואתה תצווה אל בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך קטית למאור לעלות נר תמיד באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני השם חוקת עולם לדורותם את בני ישראל. הנה ידוע הציווי הזה
הוא הפך התרומה. שהציווי פקודה מחייבת. ואתה תצווה. פה יש לנו עניין של סב. אתם זוכרים שאני פירשתי את פרשת סב, אני לא יודע כמה שאתם זוכרים, אז אני שילשתי, שיניתי פה, זאת אומרת, עשיתי פעמיים את פרשת סב בתוך פרשת תצווה, שזה אותם המילים, סב ותצווה. אתם תראו את הדבר נפלא מן השמיים. הנה ידוע, הציווי הוא הפך תרומה. שהציווי הוא פקודה מחייבת. לעומת נדבת הלב, שהוא דווקא עניין של רצון חופשי, ולא של ציווי. הוא לא מכריח. יש להבין, האם מעשה המשכן הוא בסוד תרומה ונדבת לב, הוא בסוד ציווי והכרח. באמת יש מקום להתבונן לעומק עניין הציווי שבפרשה. הוא מתקשר גם לפרשיות בספר ויקרא, כמו שאמרתי לכם, שבהם מופיעה המילה צו, לשון ציווי, וידבר השם אל משה למור, צו את אהרון ואת בניו למור. אנו רואים כאן שציווי שהקדוש ברוך הוא מצווה את הכהנים, כידוע, יש כמה לשונות של פנייה ובקשה מאת השם. יש דבר אל אהרון, אמור אל הכהנים. הנה כאן אנחנו מוצאים לשון מיוחדת. ואתה תצווה. ציווי. בפרשת שב, מבאר רש"י את המילה צו. מה אומר? שהמשמעות המילה צו היא מלשון זירוז, מיד ולדורות. צריך להבין ראשית כל, מפני מה הוא צריך לזרז על עניין הקורבנות בייחוד, לעומת מצוות אחרות שנאמרו בלשון של דיבור ואמירה. שנית, הנה ידוע שאדם פועל בזריזות וחשק רב בשעה שהוא עושה את המעשים מכוח בחירתו ורצונו. כשהוא עושה מתוך כפייה והכרח, נחלש כוחו הפנימי וחשק עשייתו. ממילא לכאורה, דווקא הלשון צו, היא מבטאת כפייה והכרח. מישהו יכול להגיד, שלא? ציווי ופקודה, שאינם מניחים למקום לבחירתו ורצונו החופשי של האדם, לעומת הדיבור והאמירה שמנחים מקום לבחירתו החופשית של האדם. ממילא לחשקו ומרצו והירתמותו. אם כן נתבונן מעט במילה תצווה וצו, וננסה להשכיל כיצד היא באה גם עם נדבת הלב כבתחילת פרשת תרומה. כמו כן ננסה להבין קצת דווקא המילה צו היא מלשון זירוז. בהתבוננות במילה צו, הנה אנחנו מוצאים אותה מופיעה בתורה רק 7 פעמים, היא מופיעה המילה צו בתורה. דיינו שרק מספר מצומצם מאוד של מצוות זכו לבחינה מיוחדת זו של פקודה, זאת אומרת ציווי וזירוז. בעיון לעומק, בכל 7 פעמים, אנחנו רואים מאנו שכולן קשורות אל עניין מרכזי וגדול. ובבחינה מסוימת, הנה לכולן יש שייכות אל בחינת הקורבנות, כדברי השפת אמת, שכל לשון צו בקורבנות, כי זה עיקר בחינת המצוות, ומבין כל הלשונות הללו, יש 3 פעמים הנוגעות ב3 מצוות עליונות ונשגבות, אשר עד אשר לגודל מעלתן צריכות אין להיות בתמידות וללא הפסקה. למשל, אש תמיד, קורבן התמיד, נר תמיד,
בפרשת צו את אהרון, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תחבא. בנר תמיד, צו את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, קטית למאור, להעלות נר תמיד. בקורבן התמיד, צו את בני ישראל במת עליהם את קורבני לחמי לישי, ריח נכוחית ישמרו להקריב לי במועדו, שניים ליום עולה תמיד. עצם העובדה ששלוש מצוות גדולות אלו מובאות בלשון צו, מידע על כך שהמילה צו היא רומזת על עניינים גדולים, שלפי כך צריכות מצוות עליונות אלו להתגלות דווקא בלשון ציווי ולא בלשון אמירה או דיבור. כדי להבין עניין זה ראוי לבאר מעט בעניין גודל מעלת עבודת הקורבנות, אשר הפרשות שלנו הם הכנת הכלים והמשכן לקראת עבודת הקורבנות. לאחר מכן נתבונן מעט בביאור המילה צו והכשרה לעניין הקורבנות. בתוך הדברים יבואו גם עניינים השייכים לבית המקדש בסוד הלב, כמו שראינו בדברי הרמח"ל, לכן בעניין מתן תורה בכפייה שהוא השורש לפורים, כאן הודע ששבנו וקיבלנו את התורה מרצון. לחכמי האמת שנמצאים כאן אני אומר עוד פירוש יפה שמצאתי, הנה אפשר אולי ששבע פעמים אלו של צו הן מקוונות כנגד שבע ספירות תחתונות. אפשר שכך סדר חלוקתן: חסד זה בחינת המנורה, שמן ושבע מלאלה, צו את בני ישראל ביקחו אליך שמן זית זך קטית למאור לעלות נר תמיד, גבורה בחינת העולה ואש תמיד, צו את אהרון ואת בניו לאמור זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה על המזבח כל הלילה עד הבוקר ואש המשבח תוקד בו, תפארת כנגד קורבן התמיד שהוא בסוד התפארת, צו את בני ישראל ואמרת להם את קורבני לחמי לישי ריח נכוחית ישמרו לכלי במועדו, אז הוא נצח מבחינת ניצוח על האויבים המפיל פחד על אויבי ישראל, הציווי על המעבר בגבול אדום ואת העם צו למור אתם עוברים מגבול אחריכם בני ישראל היושבים בסביר בסעיר ויראו מכם ונשמרתם מאוד, הוד הוא מקום אחיזת התאומה בסוד עוד הנהפך לדווה מבחינת ואדם הבנידתה, הוא ציווי של שמירת המחנה מתאומה, צו את בני ישראל וישלחו מן המחנה כל צרוע, כל זע וכל תמה לנפש, הוא יסוד מקושר לבחינת הלוויים, שידוע הלוויים פעלו בבחינת יסוד שהוא חיבור וקישור בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל בבחינת לוויה, כמער איש ולוויות הוא הציווי לתת ערים ללוויים, צו את בני ישראל ונתנו ללוויים מנחלת תחוזתם ערים לשבת ומגרש להרים סביבותיהם תתנו ללוויים, ומלכות היא בחינת הארץ וגבולותיה, צו את בני ישראל ואמרת עליהם כי אתם באים אל ארץ כנען, זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה ארץ כנען לגבולותיה. וכאן הבאתי לכם את העניין בסוד שבע התחתונות לבעלי שאני יודע על אלה שכאן בשבילהם, ואין להעריך כאן במקום הזה יותר. אז ראינו שבדברי הרמח"ל הכל נודע ששמנו וקיבלנו את התורה מרצון ביום פורים. מובן. ייחוד קודשה ברכו ושכינתה, הייחוד. זה עניין מלאכת הקורבנות הוא גבוה ועליון מאוד, ושורש עניין זה הוא מצד שעבודת בית המקדש היא עבודה כללית של כל קהל הדת ישראל כאחד, שהוא לאלה לאלה מהעבודה הפרטית של כל אחד ואחד. ביאור העניין הוא שנידוע הדבר שעם ישראל, כמו שאמרנו, שהוא מהות אחת, נשמה אחת
שמתגלית בעולם באופן מפורט ומרובה, באמצעות כל אנשי ישראל, על אף שבמסגרת הגוף אין אנחנו מחוברים זה לזה, אבל מצד האמת הפנימית שלנו, אנו כולנו כמו איברים שונים של גוף אחד. כל יהודי ויהודי הוא כמו תא חי בתוך גוף כללי וגדול, שהוא כלל ישראל, ונשמתו הפנימית היא כנסת ישראל, אור השכינה. אמת, אנחנו נולדים לתוך עולם ומציאות, שבה אנחנו חווים ומרגישים את עצמנו נפרדים זה מזה. והחוש החיצוני מסייע להרגשה הטבעית זו. אולם מצד האמת, שצופה, הנה אנחנו כולנו מהות אחת ממש. זרם החיים של השכינה נושב ומשקה את כל האיברים השונים. בפנימיות נקודת הלב של כל אדם ישראל, חיה ההכרה העמוקה הזאת שכל מהות חייו אינם אלא שביב קטן מחיי עם גדולים וקדושים. ומאיפה אנחנו מביאים את הראיה מרבנו חיים ויטל, שהוא כותב בזכותו יגד עלינו אמן, מטעמי המצוות בפרשת קדושים. וזה לשונו, מצוות ואהבת לרעך כמוך, הוא אומר, דע, כי כל ישראל הוא סוד גוף אחד, כל נשמות אדם הראשון, וכל אחד מישראל הוא עבר פרטי, כי זה הערבות שאדם ערב בשביל חברו עם יחדה. לכן נוהג מורי ז"ל, רבנו ארי ז"ל, לומר פרטי הבידויים כולם, אפילו שלא היו בו. והיה אומר, כי אף על פי שלא מצאו בו, צריך להתבדות עליהם. לכן תקנו בלשון רבים, חטאנו, אבינו, פשענו וכו', ולא חטאתי, כי כל ישראל גוף אחד. לכן, אף על פי שאין בו אותו אבון, ראוי להתבדות, כי כשעשה הוא חברו, כי לא עשה הוא עצמו. לכן נאמר בלשון רבים, כי מה שחטא אחד, נחשב כאילו חטאו ביחד מצד ערבות הנשמות. יסוד זה הוא השורש לכך שהכוונה הפנימית בכל המצוות הוא ייחוד קודשה ברכו ושכינתה. היינו לחבר ולאחד בין הקדוש ברוך הוא ובין ישראל בכללותו. חיבור שלם הוא מהיר את כל האורות העניינים המושפעים ממרומים. בחינת קודשה ברכו עם כנסת ישראל, עם ישראל, מבחינת המקבלים, כל מצווה, אפילו של אדם פרטי, מקוונת לעשות פרי ברכה בכללות ישראל בכלל, ממש, לרומם אור השכינה ולהאיר בו את השפע העליון שברום שחקס המים. חיבור זה משמח, וחיבור משמח זה משפיע ברכה אדירה לכל העולם כולו. שכן כנסת ישראל היא הנשמה הפנימית של העולם כולו, וממילא, כשהיא מתברכת מהמקור העליון, אזי כל המציאות כולה מתברכת גם כן. גם הרב קוק אומר לנו בספרו, אם תראו, הוא אומר, אור השכינה היא כנסת ישראל. האידיאל הישראלי השורה באומה כולה, העושה אותה לחטיבה אחת בכל דורותיה, כשהאורה הגדולה הזאת מתגלה בארץ, מתגלם בחיים המעשיים והשכליים, הכל מתברך. הנשמות הגנוזות בחביון, מעלה מוסיפות אורה ותענוג, וכל נפש חיה מתעלה, העולם ומלואו מתרומם. הכללים עוצרים בקרבם שפעת ברכה, רוחות וגשמים, כלולים בתוכם מיניות חיים בעוז. כל חי רוחני עליון ותחתון מתעדן, מתמלא היגיון של שירה וחדבת נועמים, הכל הלאה שמח ומרנן, מפני שכנסת ישראל נוחתת להשראה בארץ, האידיאל הלאומי והנצחי מאוד מקורו האלוהי השוכן בישראל,
המקושר עם נשמתם המצוחצחה, דופק ופועם, ומכוח גלים בים החיים, הכל מתברך. הכל מתנשא. ברוך השם אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם, שמחו בשם וגילו צדיקים, והבנינו כל איש ללב. השכינה, אור השם, היא מותמת אל העולמות. יש להוסיף מעט בעניין עבודת יחוד קודשה ברכו ושכינתה, מהו סוד השפעת קודשה ברכו אל כנסת ישראל, שהיא השכינה. למעשה השכינה היא נוכחות הקדוש ברוך הוא בעולמות. הנה יכולת הקבלה וההכללה של העולמות היא מוגבלת. אם היה האור האלוהי שוטף ומאיר בעולם ללא התחשבות ביכולת העולמות לקבלו, היו הם מתבטלים בשטף האור הגדול, כמו שדיברנו על זה לא פעם, רוממותו של הקדוש ברוך הוא הייתה מאספסת את העולם וממוססת אותו עד שמחזירה אותו למקורו. להיות בלוע בנערות אדירות זוהר אור אינסוף ברוך הוא שלגבורתו אין חקר. בנוסף, זוהרו של האור העליון היה נוכח בצורה חזקה כל כך עד שהיה מבטל לגמרי את כל הצדדים האנושיים. בהתגלות האור העליון, ועוד הכלל התבטלות אם לעשות את אותון השם עם לב. נמצא שהבחירה האנושית הייתה מתבטלת, וכל ענייני החול לא היו מחזיקים מעמד, והיה הכל בוקע אור ומאיר בכל, והשכל האנושי וכל קומת האנושיות הפשוטה הייתה מתמוססת, כמו גפשושית חול שנמחקת בגלי הים האדירים. משום כך, כדי לקיים את העולם ולהתאים לו את האור העליון, צמצם הקדוש ברוך הוא את אורו הגדול צמצום אחר צמצום, עד שנוסדה הערה הפילית, הערת השכינה, אור שמשווה את עצמו אל יכולת העולם ומדרגתו. אור השכינה הוא כמו אישוני העיניים, שמצטמצמים בהתאם לתוקף האור. אם האור גדול מדי, באופן שהאדם איננו מסוגל לקבלו, מצטמצמים אישוני העיניים ומסמנים את האור להתאימו אל יכולת האדם. וכך אנחנו רואים את זה בעינינו. אם כן, האורות המותאמים אל העולמות בהתאם ליכולת קבלתם, היא הערת השכינה, נוכחות האלוקות, בהתאם לדרגת המציאות ויכולת קבלתה. אכן, אנחנו יודעים שהנוקבה היא מבחינת השכינה. אם נכונה, יש לה כינוי אישון בת עין. אישון בת עין, היא מכונה. אם תסתכל בזוהר, בית עמוד רש דלת א', הנה בישוני עיניו של האדם רמוז סוד הסמצום. יסוד העניין הוא שהנה אין אף בחינה באורות העליונים שאינה רמוזה באדם, ואותו כולל כל שיעור קומת האורות העליונים. היינו שלא זו בזמן שהאדם רומז ביצירתו ותבניתו וסוד חייו על בחינה זכר ונקבה שהם השורשים הישרים אליו, כמו דברי האריזל בראשר המלאכים שער עץ החיים א', אלא שאפילו באורות העליונים ממעל בבחינת הבא והמה ובבחינת עתיק עריך כלולים בו, ולא זו בלבד, אלא שאפילו האורות העליונות יותר לאלה מעולם האצילות בבחינת אורות אחור ופנים ואדם קדמון כלולים ורמוזים בו. שהוא סוד אדם קדמון, אדם קדמה, שיש בו בחינת שיעור קומת אדם. הנה אפילו לאלה מבחינת אדם קדמון, שהוא למות בקו הצמצום, שהם לאלה ממדרגת אק,
כידוע מדברי הלשם שמו בהחלמה, מדברי מערי סרוק בתלמידיו, אפילו בחינות עליונות אלו רמוזות ברמזים דקים מן הדקים בשיעור קומת האדם. הנה ישונת של האדם, רמוזים על בחינת המלכות דנוקבה, אשר כידוע נוקבת האצילות היא מושרשת בבחינה עליונה מאוד, בחינת מלכות אינסוף, שהיא המקושרת לבחינת הצמצום כנודע, שהיווה את בחינת המקום, שהוא בחינת מלכות אינסוף, שהוא המקום הכללי לכל ההוויה כולה, וממנה השתלשלה בתחת מלכות, ממנה השתלשלה בחינת מלכות האצילות, שהיא בחינת מקום לכל העולמות, בריאה, יצירה, עשייה, כדוגמת מלכות אינסוף, שהיא מקום לכל העולמות כולם. אף אלו שלאלה מהאצילות, וכידוע השבירה הייתה באורות העיניים, ושורש השבירה הוא מפני שהכלים לא יכלו לקבל את האורות, היינו שעדיין לא נוסד צמצום המתאים את האורות אל הכלים, בבחינת לקווים וחלונות אל האור. הנה עיקר יסוד השבירה הוא כמו שכתוב בספרה בצניעותה, שהרעה התבטלת, היינו שהנוקבה לא יצא בעולם התוהו, ומשום כך לא יכלו הכלים לקבל את האורות. ומה שכתוב שבחינת הנוקבה היא בחינת ישוני העיניים המבוסתים את האור, הם מבסתים את האור בהתאמה לכלים לקבלו, בסוד הצמצום, ובדרך בחינת נוקבה באורות דתוהו, היינו בהדר האישון, לא שימשו העיניים כראוי בבסות האור, וממילא נשתברו הכלים, ובחינת הוקו בסמבירים, שהוא בנטילת בחינת נוקבה, בחינת אישוני עיניים, באופן שעיניים יכולים לעמוד בתוקף האור, ומתבטלים ממציאותם. כאן אנחנו אמרנו, עניין קבלי מאוד גבוה, שבעניין הבריאה של העולם, והאורות שהם נמצאים למעלה, וכל מה שאמרנו אדם קדמון, כל זה אורות שנמצאים למעלה מעולם האצילות, משם שאנחנו מקבלים את השפע, זה שתבינו אתם מה שדיברנו כאן, איך משתלשל השפע ואיך משתלשל האור, ואיך הוא עולה, ואיך בא האור, ואיך כל העניין של הצמצומים. בעזרת השם, אתם כולכם, אני מבטיח לכם שתבינו זה העניין. יהיה לכם חשק להבין ולקרוא ולהבין את זה. לכן אני מפרש לכם מה שקראנו כאן ככה בסברה כזאת. אבל נחזור ככה לעולם המציאות. הנה עיקר המציאות הוא האדם. עיקר האדם הוא ישראל. ישראל נקראו אדם. עיקר מדרגת ישראל היא לבבם ורצונם. נמצא שהנקודה העיקרית הקובעת את דרגת המציאות היא דרגת רצונם של ישראל ועומק קדושתו. ככל שהרצון מזוכח יותר והצילי יותר, כן העולמות זקים יותר ויכולת קבלתם והסתגלותם לאור עליון הולכת ומשתבחת. ידוע שאדם עלול לחטוא, רצונו עלול לשקוע בחומרנות בסיוף. ממילא, אז מכוח תנודתית רצונו של האדם, הרי שכל המציאות כולה מתנודנדת עמו, עולה ויורדת. כך יכולת קבלת הנבראים את האור משתנית ממצב למצב. פעם יהיו בדרגה עליונה, ופעם חלילה יפלו מטה, והתרחקו מן האור. לפחח, אור השכינה, אף הוא עלול לעליות וירידות, בהתאם למציאות, ועומק שינוי מצב השכינה בהתאמה לעולמות. כמו ישוני העיניים, המשתנים בהתאם לאדם, כך אור השכינה עולה ויורד, בהתאם לעליות וירידות בני האדם. בעניין זה של תלות עליית השכינה בעליית רצונו של האדם והתקדשותו, אז יש על זה גם כן עניין שלם שהוא מאוד ארוך, אבל לאור הדברים האלו אנחנו נשכיל ונבין מעט שבשעה שהאדם עולה ומתקן את עצמו, לא זו בלבד
שזכה לתקן את עצמו, אלא פעולתו עולה ופועלת עניין גדול שהוא עליית השכינה בכללותה. היינו שהאדם במעשיו מזכך את העולם כולו. ממילא, אז הוא מכשירו לקבל אור עליון יותר, וזה עניין עולה ומגיע עד בחינת השכינה, שגם היא מתרבה ומתרחבת יותר בהתאם להתעלות העולם. מכאן שאדם במעשיו הטובים משבח לא רק את עצמו, אלא מחזק את אור השכינה במציאות, וממילא מאפשר יותר ויותר את החיבור הנחשב בין האור העליון שבברומים, בחינת קודשה בריחו, בין הערה של האלהות בתחתונים, בבחינת השכינה. אני מקווה שכאן הבנתם בזה מה שהסברנו קודם, אבל במילים פשוטות. אז איחוד קודשה בריחו שכינתה, זה השוואת התחתונים לעליונים. זהו עומק העניין, שהאורות העליונים שבמרומים מהווים את המדרגה השלמה והאידיאלית, סוד העולמות כפי שהם בתיקונם השלם, במלוא תארתם, בישלות מוסרם ובצדקת פעולתם, אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה ברחובותינו, אין רע ואין תומה. אלא רק ברכה וטובה, אהבה, אחווה, שלום ורעות. וזו מבחינת התפארת. הערה העליונה שבברומים, אור הקודשה ברכו, שמופיע במלוא זוהרה בתורת השם. התורה היא תפארת. המורה ומציגה את המציאות ואת השלימות המתוקנת. לעומת זאת, העולמות התחתונים הם ירודים, נמוכים, יש בהם רע, יש תומה, יש חטאים, יש פגמים באמונותינו, ישברנו האל. כל מהות עבודת השם היא לעלות אל העולמות, אל הרוממות הטהרה, לנקותם, להכשירם, גם הם להיות מציאות שלמה ואידיאלית, מתוקנת ומיופה. כמו המציאות האצילית שבמרומים. כאמור, הדרגה הרוחנית של העולמות דלתתה היא אור השכינה, אור השוכן בתוך המציאות התחתונה, בהתאם למדרגתה. כל עבודת השם בהתעלות השכינה היא להעלות את העולמות התחתונים ולהשוותם לדרגה לעולמות העליונים, המציאות האידיאלית והמתוקנת. כך היא עמידה מצד האמת. העולמות העליונים והתחתונים הם אחד. אחד הם. שניהם במהותם הם תאורים ואציליים. אלא שנפלו אלו האחרונים, תומה אחזתם, התרחקו מאור פני מלך, אז אנחנו פועלים ומשתדים בכל חיינו להרבות בהם אורה וטהרה, לנקותם מכל תומה. כדי להשיבם אל מדרגתם האמיתית, שיהיו בהירים ומהירים, כמו החם שבמרומים. זאת עבודת ייחוד קודשה ברכו ושכינתה. השוואה והתאמה בין בחינת קודשה ברכו העולמות העליונים, התאורים, בין בחינות השכינה, שכינתה העולמות כפי שהם לטאטה. ייחוד. לייחד את שתיהם ביחד, משמעותו השוואה והתאמה לעשותם כאחד ממש, בכך שיהיו שווים ולא יהיה פער והפרש ביניהם. וזהו האלהות העולמית, לומר ההוויה אל העולמים, החיות שלהם, הקיום, המציאות הרוחנית והעצמאית, המעדנתם, הממלאתם ישות, המלאתם תמיד ממדרגה למדרגה, הכל הוא בכלל אור מלכות.
האחרונה של שם הוויה, המתגלה בשם האדנות, שזה ייחוד, קודשה ורכוש, שכינתי, שמייחדים שם הוויה עם שם האדנות, או שם האדנות עם שם הוויה ביחד. בקדישים זה שם האדנות קודם, בברכות כמו היה. לאחר מכן, עובר לבאר את עניין התפארת, ואת עניין האיחוד בין תפארת ומלכות, בחינת קודשה ברכוש שכינתי. אמנם המטרה האידיאלית של ההוויה, הכל, האורות העליונה, שבגללה רואים כל העולמים להימצא, שהיא הרבה יותר ויותר עולינה בקודש מגופם של כל העולמים, ממידת התפארת. הווה אומר, התפארת היא המטרה העליונה של העולמות, האור העליון, שבגללו רואים העולמות להימצא, ואליו הם צריכים להתרומם. התפארת היא הציור השלם והמתוקן של העולמות, ברוממות והצילות עליונה הרבה מעבר למצבם הנוכחי, ממילא גודל המשמעות של הייחוד בין האור והמלכות, גופם של העולמות ובין אור התפארת, מטרתם ותכלית הווייתם וכל זיבם של כל העולמים, תלוי רק כפי אותה מידה שהם מתעצמים עם האידיאל של הווייתם ועד כמה שהם מתאחדים בו. ושמחתם בעילוגם, פדותם בגולתם, היא רק באותו הערך שהזיווג בייחוד העדין מצוי בין תפארת ומלכות. בכל מקבותינו, בכל פנייתנו, אי אפשר שתהיה אחרת, כי אם ליחדה אשמה דקודשה בריחו. אידיאל הכל, ושכנתה, שיהיה הכל, שבה ייחוד זה, על ידי הנועם השופע ממקור הכל, המקבל לשידו משורש מקור הכל, המתעלה עד למעלה בכל עומק של שורש ועיקר, ולפי אחד אתה סופר. לעשות מצוות למען שמו דייקה. זאת אומרת, עניין השם יחוד קודשה בכל שכנתה, הוא אבן היסוד בפנימיות התורה, כללות כל עבודת התורה והמצוות מקוונת לייחוד נפלא בעליון זה. משום כך אנחנו אומרים בכל מצווה ומצווה לשם יחוד קודשה בכל שכנתה. אלא שיש הדרגה בין המצוות בעניין פעולת הייחוד העליון המתעורר על ידם, ויש מצוות שכל אחד ואחד עושה באופן אישי, כמו תפילין וסוכה, מצה ולולב, מזוזה וציצית וכדומה. ויש מצוות ציבוריות של כלל עם ישראל, שהמרכזית והעיקרית ביותר ביניהן הייתה עבודת בית המקדש, המקום שבו הלב הכללי של האומה, ולא כמו של אבו בזן רוצה לעשות, שבא לפניי עיתון שראיתי שהוא רוצה להגיד שבית המקדש לא היה קיים כלל. איזה משוגע זה. איזה דבר זה. איך יכול להגיד דבר כזה? אנו רואים במוחשי שער המוריה הוא ער הקדוש, הוא לב האומה, לב ירושלים, אבן השתייה שבה נשתת העולם. אלו שם רואים את זה לכל. וביור ההבדל, לחזור לענייננו, ביור ההבדל בין מצווה פרטית למצווה ציבורית, הנה המצוות הפרטיות פועלות לתקן את כל הפרטים. הגוף של עם ישראל. כל יהודי ויהודי שמניח תפילין, מתקן הוא את עצמו, ודומה הדבר לשיבוח ולחיזוק עבר מסוים בגוף הכללי של עם ישראל. הנה אמת נכון הדבר, שבוודאי כל מצווה ומצווה פרטית וכללית עולה לתיקון הכללי של עם ישראל ממש, ליחד קודשה ברכוש שכינתה. אולם בעניין המצוות הפרטיות, הנה הן ממוקדות בתיקון הפרטים, ועל ידי זה מתחזקת גם ההערה הכללית ומתאספת ברכה בעולמות. כמו שאם יש לאדם עבר חלוש, כשהוא מחזקו, הרי שכל גופו ונפשו משתפכים
ומחזקים בכך, שכן האדם הוא אורגניזם שלם, וכל עבר חלוש משפיח חולשה על כללות הגוף, זה עבדכם יודע טוב, וממילא על הנפש והרוח. כך המצוות הפרטיות, ממוקדות בפרטים ופעולות, ממילא לתיקון הכללי של ישראל. שכל איש ישראל, בקשתו לקיים את המצוות, לתת את דעתו לכך, שמעשיו אינם עולים רק להצלחתו האישית, ולגורלו הפרטי, ולא יהיה ממוקד רק במבט של הפעולה הגלויה, המשפיע עליו בייחוד, אלא יעמיק דעתו, וירחיב בינתו, להיות משכיל ומשיב אל לבבו, שמעשיו רחבים וגדולים הרבה יותר, והם מקים גלים רחבים, מתפשטים ומזרימים אור וברכה בכל הגוף הלאומי של עם ישראל, וממילא בקומת הנשמה של ישראל באור השכינה, וממילא בכל העולמות כולם, שמבחינת גוף לאור השכינה שהיא נשמתם, וזה דבר גדול מאוד. בשעה שאדם שם על ליבו שבכוח פעולתו הוא משפיע באופן רחב, ואירות מעשם מתפשטים על פני תבל, אזי הוא מתעורר יותר ויותר לחזק את עצמו בדרכי השם. ויסוד עמוק גנוז בכך, ככל שאדם מכיר יותר בערך פעולתו ברום מעשה מצוותיו, כך מתחזקת פעולתו ומשפיעה. אינה דוגמה מצווה של אדם המרוכז רק בטובתו הרוחנית והאישית, למצווה שעושה אדם שנפשו שקועה ומרוכזת בבקשת תיקון הכל, ברצון לרומם ולפאר את השכינה, להאיר אור במציאות. הכוונה הפנימית במעשה המצוות משפיעה רבות על ערך פעולתן. ככל שנשים על ליבנו ונעורר את מאוויינו למען עם ישראל בחלותו, כך נזכה שמעשינו יעשו רושם גדול, גדול יותר, ויוסיפו ברכה וחיזוק לעוצמה הרוחנית של אור השכינה. אם כן, מצד האמת, כל המצוות כולן מקוונות לתיקון השכינה, אשר על כן אנחנו אומרים לשם יחוד, לשם כל ישראל, אלא שמצוות הפרטיות עלול האדם לחשוב שמטרתן היא רק לעצמו, ומילא הוא עלול להתרכז רק בטובתו האישית ובשלמותו הפרטית, ולא לשום על ליבו את עניין תיקון כלל עם ישראל. לכן יש לחזור ולשנן יסוד זה, ולהרבות בלימודי אמונה ופנימיות התורה, המרומים את האדם מעל לתפיסת העולם הנקלטת בחושים, להיות הולך ומתעצם בכוח הרוחנית הפנימית, בדבר גודל שייכותו אל כללות ישראל ועוצם השפעתו על כל האומה, במעשיו הניסים בלב נאמן ושמח, המייחד עצמו אך ורק לילוי פינת עוזנו בגולתה והדלת ענפיה בשורשיה, שהוא מתאבים ומתרבים להיות כרזה לבנון אשר נטע השם בגן עדן מקדם, ועל יהיה קץ בחזרות על יסודות אלו, מפני שאף שהשכל כבר יודע מהם, הנה עיקר עמלו צריך להיות מקוון שיהיו הדברים בלבבו, ונחזים בהשגת חייו בעומק דעתו, להיות לנכסי צון ברזל באישיותו, לבל יחלפו במהרה בשגרת היום ותעסוקותיו. לעומת המצוות הפרטיות, המצוות הכלליות הן עליונות לאלה לאלה, אלו פעולות הנוגעות ישירות בלב החי. במקדש הפנימי ביותר של עבודת השם, ובעצם הייחוד בין קודשה ורחוש שכינתה, אליהם עבודת הקורבנות. עבודת התקרבות בין קודשה ורחוש וכנסת ישראל, זה היו הקורבנות. העבודות שנעשות בתוך הלב של ישראל, בבית המקדש. הנה, הן מקוונות אמה אל הפעולות הנוגעות ישירות אל השכינה, ולא רק לתיקון פרטי הגוף, אלא הן פעולות של הלב עצמו, של כלל שיעור הקומה של ישראל כשם אחד ממש, ולא של כל פרט ופרט לבדו. ניתן לומר
שכל המצוות הפרטיות מקוונות לתיקון הגוף, באופן שבאמצעות כל המצוות של כל איש מישראל, מתקן הגוף הכללי של ישראל, הוא נתקן, ונעשה מוכשר ומוכן אל הייחוד הגמור שזה אנחנו מייחלים לו. לאחר שהגוף מתוקן, ניתן לגשת אל הייחוד השלם הגמור, אל עבודת התקרבות בעצמותה, הלוי עבודת הקורבנות אשר בבית השם, הלוי בני המקדש. כך כל המצוות הפרטיות מכינות ומכשירות את הקרקע לעבודה המרכזית והעיקרית, היא עבודה בבית השם, עבודה פנימית ועליונה, כפי שנראה בהמשך, מתמקדת בעיקר בשלוש בחינות עבודת תמידיות, שבשלותן אנחנו מוצאים את המילה צו. אש תמיד תוקד על המזבח, לא תחבא, לעלות נר תמיד וקורבן התמיד. עבודת הקורבנות ועבודת התפילה. אגב הדברים נציין ששתי מצוות הן קרויות בלשון עבודה. עבודת הקורבנות ועבודה שבלב זו תפילה. הלשון עבודה מבדעת את היותן העיקר והשורש בייחוד ובחיבור בין קודשה ברוחו ושכינתה, שהיא תכלית עבודת האדם בעולמו. אני אחזור על זה כשהטלפון שלי הפריע. עבודת הקורבנות ועבודת התפילה. אגב הדברים נציין ששתי מצוות קרויות בייחוד בלשון עבודה. עבודת הקורבנות ועבודה שבלב, אמרנו שזו תפילה. הוא שלמה פרים שפתנו, אומר במקום הקורבנות היום יש לנו את התפילה. הלשון עבודה היא מבטאת את היותן העיקר והשורש בייחוד ובחיבור בין קודשה ברוך הוא ושכינתה, שהיא תכלית עבודת האדם בעולמו. מובן עד כאן? לא לחינם דווקא מצוות התפילה נוסדה במקום הקורבנות. ושלמה פרים שפתנו. מצד הקשר הפנימי ביניהם, ואותם מקוונים לסוד הייחוד הקדוש. כך, כשנחרב בעוונותינו הבית, ואיננו יכולים להקריב קורבן, באו חכמים ויחדו את עבודת התפילה שתהיה במקום הקורבנות. לפיכך תקנו חכמים את עניין התפילה שתהיה בציבור, שכל בעשרה שכינתה שריה, שבכל יש מקום מניין של עשרה, השכינה שורת בו. אני שבאמצעות התאחדות של הציבור, עולים הפרטים ממדרגת פרט אל מדרגת עבודת כלל עם ישראל. בבחינת השכינה. ומאל יכולים להתעלות אל הקודש ולומר דברים שבקדושה. בחינת בית המקדש, מקום הקודש, ובתי הכנסיות יהיו הם בבחינת בית מקדש מעט. כך, עבודת התפילה בציבור היא החלופה לעבודת בית המקדש באופן שבאמצעות התפילה בציבור שורה השכינה בישראל. עבודת הקורבנות נעשית איפה? בבחינת עבודת התפילה. הלב החי והמתעורר לשם הבוער בלהבות אש קודש ומבחינת המזבח אש תמיד, והתפילה גופה היא הקורבנות העולים עליו. הנה מלמדנו רבנו הארי ז"ל, רוצה להגן עלינו, אומר שעניין מצוות הציצית והתפילין נועד להכשיר ולהכין את האדם ואת העולמות אל עבודת התפילה והאורות העליונים המוארים בה. אכן, הציצית והתפילין הם מצוות פרטיות, שיש להם מקום גם מצד עצמם, כמזוזה ויתר המצוות. אולם, הם גם מהוות חלק
מהמבנה הכללי של התפילה, באופן שהן נערכות כהכנות לקראת העבודה עצמה שנעשית בתפילה. כידוע בכוונות התפילה וסדריה, אפשר שהוא ממש אשר אמרנו, המצוות הפרטיות נערכות כמו הכנה והכשרה של פרטי הגוף של ישראל, שהם כל אדם ואדם, ומאפשרות את הגישה אל העבודה הכללית, עבודת הקורבנות ועבודת התפילה בציבור, עבודה של כלל ישראל כאחד. לאור זאת, יש לפלפל ולדון במשמעות הפנימית של הדיון ההלכתי, האם להעדיף תפילה בציבור בלי תפילין, או להמתין ולהתפלל ביחיד עם תפילין. אם ירצה השם, עוד חזון למועד, בבורי השולחן ערוך, בזאת השם, השם יחוננו ויזכנו, אז אנחנו נגיד את ההבדל בין זה לזה. אבל הפסוק אומר, זאת תורת העולה. נמצאים למדים שעניין עבודת הקורבנות וגודל מעלתה ומצד היותה נקודת המרכז העיקרית בכלל עבודת השם של כל ישראל ועניין הייחוד השלם בעמלה בין קודשה ברוך הוא וכנסת ישראל. וממש מה שמובא בזוהר הקדוש, שדבר זה נרמז בסוף זאת תורת העולה. היינו שזאת היא בבחינת הנוגבה. כנסת ישראל, בסוד לזאת יקרא אישה. ותורת השם, תורה היא בחינת התורה, היא בחינת אור קודשה בריחו. הפסוק אומר, זאת תורת העולה, היינו, שהעולה היא המחברת את בחינת זאת. עם בחינת תורה, להיות אחד ממש, וזאת תורת העולה. דקדוק קטן, הלשון צו ותצווה, שהבאנו את כל העניין הזה, שפרשת תצווה, יש בה את המילה צו, נכון? אז היא דווקא בקורבנות. לאור כל זאת נשוב להתבונן באשר פתחנו בראשונה. מדוע דווקא במצוות אלו ההוראה מאת השם באה בלשון ציווי ולא בלשון אמירה או דיבור. צו, צו את אהרון ואת בניו. סיום כל מלאכת הקורבנות נחתם ציווי זה בפסוק זאת התורה לעולה, למנחה ולחטאת ולאשם ולמילואים ולזבח השלמים. אשר ציווה השם את משה בהר סיני ביום צוותו את בני ישראל להקריב את קורבנותיהם להשם במדבר סיני. וכן בפרשתנו, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור. מצוות אלו זכו ללשון מיוחדת שיש בה זירוז ופקודה, מן התייחסות והדגשה דווקא למצוות אלו כאמור. מעלה גדולה יש לקורבנות, וממילא אם התחילה התורה לעולות עליהם בלשון צו, משמע שיש ללשון זו משמעות עמוקה, אם כן המשמעות הפנימית של המילה צו, וכיצד עולה ממנה עניין הזירוז, בשאלה, אז הוא אומר צו זה הכריח מלאלה ולא בחירה אנושית. כך גזרה חוכמתו התברך. אכן, כמה משמעויות למילה זו? ראשית, כל המילה צו היא פקודה. אני מצווה אותך, לעומת הדיבור, אמירה, דיבור, אמירה, שמותרות לשומע בחירה חופשית רחבה. הנה המילה צו, איננה מותירה בחירה רבה. היא מחייבת בפקודה ובתוקף אלאי. משמעות הדברים היא שבמצוות אלו הקדוש ברוך הוא כביכול מכריח את עם ישראל להקפיד בהם ולעשותם, כמי שבא לתועל את הבחירה החופשית. הנה שאלנו, מפני מה צריך לחייב לעשותם?
אז בוודאי שאהרון ובניו יעשו זאת בחפץ לב. נכון? אלא שביום גדול גנוז דווקא בכפייה זו, שנוכל בסייעתא דשמיא להבין דרך דוגמה נוספת שמצינו בה את הכפייה מלעילה. הלוא היא מתן תורה. הנה במתן תורה עם ישראל עומד ואומר, נעשה ונשמע. מסכים בכל לבבו לקבל את התורה. אף על פי כן, חז"ל מלמדים אותנו שהקדוש ברוך הוא כפה עליהם את הר כגיגית. אבל הדבר תמוה, אם עם ישראל מסכים לקבל, מפני מה לקפוד ולהכריע? הלא אין צורך. הנה את השאלה הזאת שאלו הרבה מגדולי ישראל, ובכללם המהר"ל. אבל המהר"ל עצמו עונה תשובה עמוקה מאוד, והבאתי את לשונו כפי שהוא. נפרש לכם את זה אחרי שנאמר את לשונו. ומה שיקשו בתוספות בשבת, בגמרא שבת פרק ח' דברי המתחיל, כפה. למה כפה עליהם הר כגיגית? הרי כבר קדמו נעשה לנשמע. דבר זה מפני כי התורה שהיא לישראל בקיום העולם, כמו שאמר, אם מקיימים את התורה מוטב, ואם לאו מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. זה צריכים לשמוע בכנסת. אם כן, התורה הוא מחויב והכרחי. ומה בכך שהם קיבלו התורה והקדימו נעשה לנשמע? בכל מקום ניתנה לישראל התורה כמו שהיא בעצמה. כיוון שהתורה בעצמה הכרחי, כך נתירה התורה לישראל בהכרח הגמור. שאם אין התורה, העולם חרב. אם לא קוטעי, לא חשוב, דיקה מודעה רבה לאור הייתה. וסוף סוף, כיוון שהייתה התורה, בהכרח דבר זה, מודעה רבה לאור הייתה. אז אפשר שכוונתו לומר שדבר זה מודיע את גדולתה וחיונותה של התורה, ולא מלשון מוסר מודעה. שלא שייך לפרש כן, שלא רצו. אין כאן מסירות מודעה לביטול קבלתם. ואיך לא יהיה כופה עליהם הר כגיגית? שאומרו כי התורה אינה מוכרחת ומחויבת בעולם, רק שבאה התורה לעולם בשביל שרצו בישראל שהיו מקבלים אותה מדעתם ואינה דבר מוכרח. מבינים את הדקות? אם אני אחזור, אני אחזור. אומר, נתינת תורה לישראל בהכרח הגמור. שאם אין התורה, העולם חרב. אומר שם הפסוק, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ ושמתי. אומרת, אם לא לומדים ישראל את התורה, הקדוש ברוך הוא מחריב את העולם ומביא אותו לטוב. כמו שהיה בהתחלה. ומה שאמר, דעית מודעה רבה לא הראיתה, וסוף סוף שהייתה התורה בהכרח, מודעה רבה לתורה הזאת משם, לקיבלו את התורה בהכרח, דבר זה עם מודעה רבה לא ראיתה. אז אני אומר, אפשר שכוונתו לומר שדבר זה מודיע את גדולתה וחיונותה של התורה, ולא מלשון מוסר ומודע. הרי אנחנו מוצאים מודע שמה שקיבלנו, מה עשינו, מטילים ובוטלים וכו' וכו'. אינה מסירת מודע. שלא שייך לפרש כאן שהלא רצו. אין כאן מסירת מודע לביטול קבלתם, כמו שאנחנו אומרים בהתרת נדרים. הבנתם עכשיו מאיפה בא מוסר מודע למודע? אז איך לא יהיה כופה עליהם הר כגיגית? כי אומרו, למה? יאמרו, כי התורה אינה מוכרחה ומחויבת בעולם,
רק שאנחנו אמרנו לעשה ונשמע, אז בשביל זה התורה באה לעולם, בשביל שעשו בישראל, שהיו מקבלים אותה מדעתם. ואינו דבר מוכרח. זה לא ככה, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה דווקא. אז לכן הוא כפה עלינו את הר כגיגית. כדי שנקבל אותה דווקא, ולא מבחינה זו. אם הייתה מבחינת שאנחנו אמרנו אתם נשמע, לא היו מקיימים אותה כדי בהם. עכשיו שהקדוש ברוך הוא כפה עלינו את הר כגיגית, אנחנו חייבים אותה לקיים כמו שהיא. ואין הדבר כי התורה היא מחויבת בהכרח. ואם לא הייתה התורה, היה חוזר העולם איתו בבוא, כפי שהייתה התורה בעצמה. כך היה קבלתה, שהכריח אותם על זה. אז מעלת ההכרח הוא כוח אלוהי מוחלט. תבינו. העולם, ההכרח הוא כוח אלוהי בהחלט, החלטתי. וזה מה שגם המהר"ל אומר לנו כאן, שהעובדה שהקדוש ברוך הוא הכריח את ישראל לקבל את התורה, מורה לנו שקבלת התורה היא דבר מוכרח בגזרת מלך עליון. ואיננו יכול להיות מסור אך ורק לבחירת בני האדם. להיות סיבת קיומו תלוי ברצון האנושי. מה עומק העניין? שההכרח מבטא בחינה עליונה. היינו שההכרח מושרש בבחינת מה שהקדוש ברוך הוא פועל מלעלה. שהוא נעלה ומרומם ממעשה אדם וכוח בחירתו. כמו לדוגמה, גאולת עולמים היא דבר מוכרח ואיננו מסור לבחירת בני האדם. לכן הוא בכל היסודות המרכזיים שעליהם מושתת העולם. התורה, קדושת ישראל, גאולת העולמות וכדומה, הם דברים מוחלטים, נצחיים ועיונים שאין בני אדם יכולים לערער עליהם, מפני שאינם מסורים לבחירת בני האדם, אלא מסורים בעולם בהכרח עליון, בגזרת עליון. גזרת הקדוש ברוך הוא. זה מה שמלמד אותנו. גם העניין שהתורה ניתנה בהכרח, היא מיוסדת על נקודה זו. התורה היא הכרח. אימצותה בעולמות היא יסוד בשורש של כל המציאות כולה וכל כוח קיומה. ממילא מתן תורה מקושר למדרגת ההכרח ולא למדרגת הבחירה. לא בחירת ישראלי שתגלה את התורה לעולמות, אלא דווקא ההכרח האלוהי, הכוח העליון שברא שמיים וארץ, הוא שהוריד תורה לעולמות דלתתא. ולא כוח רצועם של בני אדם. ממילא, אף על פי שישראל בעצמם רצו את התורה, היינו שהבחירה הייתה מוכנה לקבל את התורה, רצה הקדוש ברוך הוא להשליש את הופעת התורה בעולמות, לא מכוח הבחירה, היינו מכוח אנושי מתנודד, אלא מכוח התוקף האלוהי הנצחי המוחלט, שלא ימוד ולא יתערער לעולם ובעולם. מכוח זה נוכחת התורה בעולמות בכל תוקף, בכל עוז, ולא תתנודנד לעולם. התורה והמקדש הם הכרח ובחירה. הנה בהתאם לפרשתנו יש מקום לומר עניין עמוק, שהנה באמת בניגוד לתורה שניתנה בהכרח ולא מכוח בחירת בני אדם, הנה בניין בית המקדש נוסד דווקא מכוח הבחירה ולא מכוח ההכרח. הוא עניין התרומה ונדיבות לב שאנו רואים בפרשתנו, בכל הפרשות האלה, בפרשות המשכן, שהכל מיוסד על הלב. כמו שראינו קודם לכם בדברי הרמח"ל, בעניין פרשת תרומה, אשר ידיבנו ליבו בסוד עבודת נתינת הלב לשם יתברך. היינו שעניין המשכן בעצמותו היא בבחינת הנוקבה, עם ישראל, וממילא דווקא עניין הבחירה צריך לבלוט בו. שהוא הממד האנושי בניגוד להכרח, שהוא הממד האלוהי. הנה באמת היות שהמשכן נוסד על בחירה האנושית, הרי הוא מתנודד בהתנודדות בני האדם. לפיכך יכול להיפגע ולהיחרב. זאת בניגוד לתורה שבאה מסתרא דלעילא, מכוח ההכרח.
וממילא איננה נחרבת בחטאי בני אדם. דבר זה מלמד אותנו יסוד עוד עמוק מאוד, שעניין בניית בית המקדש השלישי, שאנו מייחלים לו מאוד, נתנו עם מושרש ממש בגילוי וחשיפות עוצם רצונם של ישראל אליו. הדבר תלוי ממש בתשוקתנו ובמאוויינו, כמאמר הכתוב, המזכירים את אדוני אל דומי לכם, ואל תתנו דומי לו עד יחונן, ועד ישים את ירושלים תהילה בארץ. כפי שהורה רבי יהודה הלוי ולימד, שירושלים לא תיבנה עד שיחשפו אליה תכלית התשוקה והחיבה, ועניין גדול להתעורר בו. ויותנו מזכירים שעניין המקדש תלוי דווקא בגילוי רצוננו, ואף שהוא התברך מלאלה, היווה מאוד למושב לו. הנה הדבר תלוי בנו. צריכים אנחנו לעורר את ישראל על כך מאוד. כי עד לך ננה, כי היווה מועד. ויהיו לבבות מתגברים על הפרירויות שחיקת היום, לשוב לשוכנו תדרשנו ובאת שם במהרה. הנה מלמד אותנו גם כן המהר"ל טעם נוסף בעניין ההכרח של מתן תורה הקשור אל הטעם הראשון, שנועד לבסס את התורה בתוך עם ישראל ואת הקשר של הקדוש ברוך הוא עמנו, שלא יתנדנד לעולם ולא יפגום ולא יתרופף משום חולשה אנושית ותפילת הרצון והבחירה של בני האדם. ועוד, בשביל כך היה כופה עליהם ארכי גגית, עד שיהיו אנוסים, שהיה מאנס אותם על קבלת התורה, מכיוון שהיו ישראל אנוסים ובמאנס כתיב, לא יוכל לשלחה כל ימיו, לכן לא ייפרד ישראל מן השם יתברך לעולם. וכך אמר במדרש, ואומר על הפסוק, ולא תהיה לו לאישה ולא יוכל לשלחה כל ימיו, ולא בבב, כשבא הקדוש ברוך הוא לתת תורה לישראל, הוא כפה עליהם את הארץ כגיגית שיקבלו את תורתו, וכיוון שכך הרי ישראל אנוסתו של הקדוש ברוך הוא, ובאנוסה מכתיב שלא יוכל לשלחה כל ימיו, ואילו המפתה אין בה שלא יוכל לשלחה, ואתם הוא כיוון שהיה מאונס אותם, היה מנס אותם, אם כן הוא היה מכריח אותה אל החיבור הזה, והחיבור שהוא הכרחי, אין לזה סידו כלל, כיוון שהיה חיבור הכרחי. אם כן, אנחנו למדנו כאן שסוד ההכרח הוא לגודל מעלת הדבר וחיונותו, עד שנוטל הקדוש ברוך הוא את הבחירה האנושית, הוא פועל בכוח ומכריח מלמעלה כדי להבטיח את קיומו וביסוסו של אותו עניין. וזה מה שמלמד אותנו המהר"ל, שהוא סוד המהנס, שלא יוכל לשלח את האישה כל ימיו. היינו שיות שפעל הכל מכוח הכרח, שוב נתלה בחינת הבחירה, והוגבה קשר נסחי, שלא ניתן לביטול לעולם. עוד כמה דקות רבותיי. צו תצווה, זה הדגשה חיונית, הקורבנות. לאור דברי המהר"ל הללו, מתורצת השאלה, מפני מה הקדוש ברוך הוא משתמש במילה צו תצווה, המבטאת פקודה והכרח, אף על אף שבוודאי אהרון ובניו יעשו את עבודת הקורבנות ברצון ובחפץ לב ובלב שלם, בחפץ לב. יסוד העניין הוא שהנה כאמור לאל, עבודת הקורבנות היא השורש העיקרי והמרכזי של יחוד קודשה ברוחו ועם ישראל. זאת העבודה העליונה במקדש הפנימי, שמכוחה מתברכת המציאות כולה בשפע של טובה ונערה עליונה. עבודות אלו יסודיות וקיומיות, כל כך בעבור העולם כולו, שהכרחי להורות עליהם בלשון פקודה והכרח מלאלה, ולא להניחן לבחירה אנושית. ציווי זה מבליט את החינויות של העבודות הללו, ומייסד אותן מכוח הערה מלאלה, ולא רק מכוח בחירה מלטטה. לכן אף על אף שאהרון ובניו רצו במלאכת הקורבנות, באה הוראה מלמעלה לצוותם ולחייבם, כדי להדגיש להם שיסוד העבודה הזאת אינו מושתת רק על רצונם האישי ושמחתם במצווה,
אלא דווקא מכוח הערך הכללי העליון של פעולות אלו, מכוח הכרח האלוהי התמיר בנעלם, המייסד את העבודות המרכזיות הללו במרכז תיקון העולם. אמנם היות והדבר נעוץ בעבודת המקדש, שהוא בעצמותו תלוי ברצונם של ישראל, לפיכך לא בא הדבר בכפייה ממש, כמתן תורה, אלא רק בלשון מצווה. אך עדיין נותן הדבר לבחירה, למרות ההדגשת ההכרח שבו. אם כן, המשמעות הראשונה במילה צו תצווה, היא להורות על גודל החשיבות של עבודת הקורבנות, לייסד אותה על בחינת הכרח, שהדבר חייב להיעשות, לבנות המקדש ולהקריב קורבנות, ולא להותיר לבחירה האנושית שמתבטאת בניסוח של דבר ואמור. הנה צו תצווה לעבוד מכוח כללי ולא אישי. הנה בחינה נוספת של משמעות המילה צו תצווה, היא שהקדוש ברוך הוא מורה לעשות את המצוות מכוח הציבור ולא מתוך רצון אישי פרטי. כאמור ראינו שעבודת הקורבנות היא עבודה של כלל עם ישראל, ולא עבודה של כל אחד ואחד באופן אישי. הכהנים הם שלוחים של עם ישראל בכללותו, משום כך הכהנים חייבים לבטל לגמרי את כל ישותם הפרטית טרם גישתם אל הקודש, לעבוד בשם כל ישראל. הם צריכים למסור את כל ישותם יפה יפה, כמו אדם שמנדב קורבן ציבור, שמותר לעשות כן, ובלבד שימסרנו לציבור יפה יפה. ככה מביא במסכת ראש השנה, היינו יבטל כל הרגשת פרטיות על עצמו ושל הקורבן, באופן שהקורבן יעלה כמי שכלל ישראל מביאים אותו, ולא הוא מעצמו ומחסף. הלא קורבן התמיד היה נקנה מכספי השקלים שהיו נותנים עם בני ישראל, מהכספים האלה היו נותנים שיש לכל אחד ואחד זכות בתמיד, בקורבן שנקנה, שזה גם הוא שייך לזה. ככה גם הכהנים צריכים להיות בטלים ומבוטלים בכל מהותם, למוסס לגמרי את הרגשה הפרטית שלהם, להרגיש עצמם מעולים ומוחדים לגמרי עם ישראל. וזו מלאכה לא פשוטה כלל, שכל אחד מרגיש היטב את עצמו, שמח על הצלחתו האישית, ובין מתקשי לשים את רגשי עצמותו בצד, ולהרגיש את כל חיי עם ישראל בקרבו, ולהיות שליח נאמן. כהנים ללא נחלה, וזה סוד מתנות הכהונה. זאת אחת הסיבות לכך שהכהנים אינם נותנים חלק בנחלה בירושת הארץ. אין להם כל נכסים פרטיים. אין להם קרקע ובית. אפילו בגדי כהונה אינם שלהם. אין להם כלום מעצמם. על כן לא היה ללוי חלק בנחלה עם אחיו. אלא השם הוא נחלתו. אור השם, אור השכינה הוא נחלת הכהנים. אנשי קומות הנשמה של עם ישראל. כמו כן הכהנים מקבלים מעם ישראל תרומות ומעשרות. והנה יש לשאול, הלא ידוע הכלל ששונא מתנות יחיה, אשר מורה על המעלה הגדולה של האדם הניזון אך ורק מגיע כפיו ואינו ניסח למתנת בשר ודם, כמו רבי פנחס בן יאיר, שמיום שעמד על דעתו לא נהנה מסעודה של אחרים, אפילו של אביו. עד כדי כך, שזו עצמאות רוחנית גדולה ושמירה שלא להשתבד לאף אדם. אם כן, מדוע הכהנים הופכים לנזקקים עד אשר מזונותם תלויים במתנות שיקבלו מכל איש ישראל? על בייחוד הכהנים הם אנשי קומת הנשמה, צריכים הם לחופש רוחני פנימי, לבא להיות תלויים בגורמים חיצוניים, כתלות בני אדם בנכסם. אלא שהכלל הזה נכון הוא בכל מתנה, מלבד מתנות כהונה. הכהנים מחויבים לקבל מתנות כהונה, ואסור להם לומר שאינם חפיצים לקבל. ושורש העניין הוא שמתנות כהונה פועלות פעולה עליונה של התקללות בין ישראל והכהנים. היינו שעצם ההרגשה של הכהנים, שהם ממש מאוחדים עם ישראל, היא שמאפשרת להם לקבל, מפני שבאמת הנה מעצמם ומחלקם ממש הם מקבלים,
והוא מכוח היותם חשים שאין כלל הבדל בינם ובין ישראל. נמצא שמתנות הכהונה ממש מכוונות בין השאר כדי לעורר בכהנים מבחינה זו, להבין ולהרגיש שאין הם אנשים פרטיים שמרוכזים בטובתם האישית. כך, אם היו חשים עצמם אנשים פרטיים, היו מרגישים שזו מתנה מזר והיו סולדים ממנה, אך בזכות רוחם הגדולה, שחשים עצמם בטלים ומבוטלים ממש בתוך ישראל, ומאוחדים ברוח אל שמיים כל איש ישראל, הנה יכולים הם ליטול מתנות כהונה, ולחוש בכך ברכת האחדות והתחברות, ולא חלילה מתנה מאדם זר. זאת כמובן בנוסף ליסוד הפנימי, שמתנות הכהונה היו מעלות ומרוממות את הנותנים, את ישראל, לחבר את עצמם בתבועתם ונכסיהם אל מרומי הקודש, שהיא הבחירה העיקרית במתנות כהונה. כן, תרימו גם אתם, כך אומר הפסוק, שאתם בעצמכם מתרוממים עם התרומה המתרוממת אל מרומי הקודש. כהנים הם שלוחי דידן, משום שאני כהן אני אומר את זה. אם כן, הכהנים מוכרחים להיות חדורים בכל לבבם, באור השכינה, באור כלל ישראל, כדי שעבודתם תהיה בשם כל ישראל ולא בשם עצמה. לברך את עמו ישראל באהבה. הנה נחשפה וגם קלטה נפשנו אל עבודת הקורבנות. מה רב טובה, מה מתוק אורה, מה גדול נועם האור אהבה מהפכה בליבנו בגישתנו להתקרב ולהתעלות בעבודת הקורבנות. אין עונג גדול מזה, אין שמחה עצומה מזו, שכל הכהנים עלולים בקלות רבה לגשת אל המלאכה, מתוך חשקם האישי ורצונם הפרטי, לכן הם צריכים לעבוד עבודה פנימית, להיות ניגשים אל המלאכה דווקא בשם כל ישראל, ולא בשם עצמם. הם מוכרחים שלבבם יאיר ויזריח אור של כלל עם ישראל, ולא יהיה מלא אך ורק בשמחה אישית על היותם קרובים אל מרומי הקודש ועובדים עבודה עליונה. כהני עליון צריכים למוסס לגמרי כל הרגש עצמי וכל תחושה פרטית, לפנות את כל חדרי לבבם מכל בקשת רווח אישי ושמחה פרטית, ולהישאב בכל לב אל המלאכה העליונה בשם כל ישראל דווקא. כידוע, לבבנו חושק מאוד בעבודת השם, עד שכל דבר של מעלה ועניין בקדושה, הנה הלב חומדו וכוספו מאוד, ומהרה קל להיות מרוכז ברווח האישי וההתפתחות הרוחנית הבאה לאדם מענייני הקודש. קל בחומר בעבודת הכהנים בבית השם, שאין קץ לתעופת הנשמה במרומי הקודש, בהיות הכהן מקריב קורבן ונשמתו מאוחדת ברזי עליון, באורות מנהיר ועילה למעלה מכל טעם ודעת, מתוק מדבש ונורא ברוממות קדושתו, לפי הבא הוראה תקיפה בעליונה, מרום שמיה צו את הארון, לשון פקודה וחיוב, המתעלמת לגמרי מהעובדה שהארון מצד עצמו רוצה בה. הוראה זו חוקקת בתוך נשמת הכהנים את הסיבה והמניע האמיתי לעבודת הקורבנות, לא בתוך נטייה אישית בשמחה פרטית, אלא דווקא בשם כל ישראל, בשם השכינה וכל האורות העליונים, לאחדה קודשה ברוך בכנסת ישראל, להוריד שפעה טובה וברכה בכל העולמות כולם, בלי לחוש עצמם כלל, כבולטים יותר מכל יהודי אחר, אשריהם ואשרי חלקם, ואשרי כל המתענגים על סודיך, אוהבי עבודתך ותאווי קרבתך, המבטרים על כל דרכם האישי, ומוסרים עצמם לציבור יפה יפה, להיות כל מעשיהם אך ורק ליחדה שכינתה במעלה, בלי לחשוב על עצמם כלל ועיקר. עד כמה קשה הדבר למי שלבבו בוער בתענוגי קודש של הדבקות האלהית. אין דבר נחשב יותר מהתגברות לב הצדיקים לדבקות בשם. אין תשוקה ותאווה משתבים לעומק געגועי הנשמה אל צור מחוללה. כך
עד כמה קשה הדבר להיות מניח כל ישותו בצדי צדדים באבק דרכים, להיות מקוון כולו לנקודה פנימית אליה אחת בלבד, נקודה פשוטה בעומק ראותה דליבה, נקודת הדביקות והאיכות של השכינה בסוס חיינו, בבעלה אור קודשה בריחו, להיות בן אהוב המכבד את אביו ואימו, שושבנה דמטרו איתה דמלכה אילה, איכלו הוריים שיתו ושחרו דודים, התברך, יחס עלינו ועל כל מבקשי השם, וכל הקוראים המתורים לבבם לדבר זה, ויתן השם מלבבנו לב נאמן ואוהב, שיוקלו כולו מסור לכללות ישראל, לכללות הציבור, לבקש את דודים, ולא לשום רווחי אישי בכלל עיקר, יהיה הקורא הנאמן אשר לבבו מתעורר בו, וברך מלבבו את כל אחד גם כן, שיהיו כולם זוכים לכך, ותשתתת נפשנו עמהם, עד שיהיו החיל אשר נגע אלוהים לבבם, הולך ומתרבה ומתגבר מיום ליום, דורשי ייחודיך היו מתרבים, וכן תבוא גץ גאולתנו במהרה, אמן ואמן. כך, אמירה היא המקור שממנו אנו מתגעגעים גבוהי רוח ושמה אל מלאכת הקורבנות. מכוח אמירה זו אנו מייחלים בכל לבבנו להתחדשות עבודת הקורבנות. איננו יכולים לסבול את המצב שבו אין באפשרותנו להקריב קורבן במועדו. וכך אנחנו לומדים על עניין הקורבן, מייחלים ומתגעגעים לזכות להקריב קורבנות, געגועי הלב וכישופי הנפש באים מכוח הציווי, ואתה תצווה להאיר בלבבנו את ההכנה אל עבודת הקורבנות, אל עבודת הכיפורים, שנזכה אלה במהרה ממש עוד השנה, בביאת משיח צדקנו ובניין בית חיינו, יראו עינינו וישמח ליבנו, במהרה ממש בעגלת עידן, אמן.